אנחנו רוצים לעבור עכשיו לכנסת, שם מחכה לנו יערה זרד. שלום יערה. שלום, שלום יונתן, תודה רבה. יונתן דובוב, מה העניינים? מיונתן ליונתן. נראה לי שהבדיחה הזאת כבר... כן, מצאת עצמה, נכון? די, אבל אפשר לחזור עליה. כן. מה נשמע? רגע, אתה יודע מה? פתיח. פתיח, יש לנו פה עניינים, אנחנו בכנסת, אמנם אין פה הרבה אנשים. אבל לוהט לוהט פה, תשארו איתנו. פתיח ומתחילים. יונתן, מה קורה? עדי, ירד, נראית שמחה היום. שמחה, תראה, כיף פה. יש פה... תככים ומזימות כמו כל פעם. כן, טוב, בואו נתחיל אבל באמת עם החדשה של היום. שהיא לא מפתיעה במיוחד. אז היא הפתיעה אותה... לפני זה. הפתיעה אותה התנהלות שלו. כן, בואו נדבר... בואו נתחיל לפני זה. לפני שבוע, לפני קצת יותר משבוע, בשידור הזה ובשידורים אחרים, דיברנו על זה, שאם גנץ נשאר בממשלה עם נתניהו, מגיע איתו להסכם, יש אנשים שהתפצלו ממנו, ודיברנו על ניסנקורן, ודיברנו על הפלג התל אביבי, מיקי חיימוביץ' ואסף זמיר. הפלג התל אביבי זה מונח ממש? כן, הפלג התל אביבי, בכחול לבן. עכשיו אני אגיד לך יותר מזה. ישבתי באולפן עם פרשנים משמאל, והם הסתכלו עליי בעיניים עמומות. איך אמרתי דבר כזה? שבכל מקרה יהיה פיצול בכחול לבן, בין אם גנץ יישאר בממשלה ובין אם גנץ ילך לבחירות. ואם הוא הולך לבחירות, המצב שלו בסקרים על הפנים, ולכן בשבוע הזה, אני מזכירה לך את השבוע הזה, שעיתון הארץ ושותפיו, כל מיני עיתונאים בתקשורת, הפכו את גנץ, רמסו אותו, הפכו אותו לקקטוס, מה שהימין במשך שלוש מערכות בחירות לא אמר עליו, השמאל אמר עליו, בתוך שבוע. בשבוע אחד, כולל כל מיני רמיזות על חייו האישיים, כפי שפורסם בעובדה, כולל עוד ועוד דברים. דברים באמת, שאני אומרת, שלוש מערכות בחירות, בימין לא נאמר, בשמאל, אתה יודע, הדריסה של האיש, ואמרנו, גם אם הוא יוצא החוצה, יתפלגו ממנו ניסנקורן, הפלג התל אביבי ואחרים. והנה היום... אבי ניסנקורן פורש וחובר למפלגה, שרון... ככל הנראה, הוא כבר הודיע על פרישה וכבר הודיע, נראה לי, אם יעשו מסיבת עיתונאים ביחד, כנראה. אוקיי. אני לא יודע כמה מנדטים אבי ניסנקורן מביא מאחוריו. ככל הנראה יפוטר. כן, כנראה... גנץ עוד לא הודיע. קודם כל זה שאבי ניסנקורן, בוא נדבר שנייה על אבי ניסנקורן כשר המשפטים, שהוא לא בדיוק היה משרי המשפטים הכי פופולריים, לפחות לימין שהיה בלשון המעטה, אבל לפחות מידה קטנה של הוגנות. כי הרי גנץ נלחם על אבי ניסנקורן מלחמת חורמה כדי שהוא יישאר במשרד המשפטים. אך זה לפני שבוע. נכון, אך לפני שבוע, בגלל זה הוא הולך לבחירות, ביבי הרי אמר לו או אבי ניסנקורן או בחירות. וגנץ, למרות שהוא ידע שהמצב שלו קשה בסקרים, הלך לבחירות. והשאיר את אבי ניסנקורן, ואבי ניסנקורן, במקום להשיב תודה, להכיר תודה, להיות איתו מתחת לשוחות, הבן אדם בא, תודה, פורש. פוליטיקה. נכון, אבל אתה יודע, יש מינימום של הגינות. מינימום שבמיוחד שצר משפטים, אתה מצפה ממך קצת לאיזשהו פסון, כן? כן. הבן אדם פורש, ולא מספיק שהוא לא רק פורש מהמפלגה, הוא לא מתפטר. כל השאר שעברו מפלגות וכולי, אתה יודעים, התפטרו. אתה יודע, כל הזמן מדברים על הפוליטיקה של הימין, מה שקורה בפוליטיקה בשבועות האחרונים, ואני מוסיפה לתוך זה את שאשא ביטון שלא עוזבת את הליכוד ולא פורשת מהליכוד, זה פשוט הציניות, שבאמת, כזה עומק של ציניות, אני לא זוכרת בפוליטיקה. עכשיו תראה, אפשר לעבור אגב בפוליטיקה, וזה בסדר? לא. שאם אתה עובר, אתה מחזיר את המנדט שאיתו נבחרת. אני אוהבת פוליטיקה. אני... באמת? כי את מנחת תוכנית פוליטית. לא, אבל אתה יודע, קצת התגעגענו לתרגילים הפוליטיים מימי פרס ורבין, ואתה יודע, ומהלכים פוליטיים, ואיך שעבר אוסלו, ואיך שההתנתקות. מזכיר לך בהתנתקות, כל מי שהתנגד, שרון פיטר. זה בכלל לא היה... זה אפילו לא היה אישו. לא חברי כנסת, כמובן. ואתה יודע, ואתה קצת מתגעגע לפוליטיקה האמיתית. לא, זה היה פחות, כי גנץ הוא לא איזה פוליטיקאי גדול, בוא נגיד ככה, באופי שלו. למרות ש... הוא הביא לפה 36 מנדטים אחרי שהצליחו בציבוריות הישראלית ובתקשורת השמאל לנפח אותו לאיזשהם מימדים שהם לא באמת, זה לא באמת, זה היה הרבה אוויר וראינו. אבל תראי איך הוא קורס תוך רגע, באמת, כרגע, ח"כים של כחול לבן מפוזרים בשש מפלגות, אוקיי, נכון, אם אני זוכר נכון, אבי ניסנקורן אצל רון חולדאי, גדי יברקן בליכוד, אנחנו עוד נתעדכן בטח על עוד... כן, אצל שלחים. נכון, שלחים וכול. יש עצמי. ובסופו של דבר... אגב, מיכל קוטלר וונש שהתראיינה פה אתמול, בסאבטקסט של הדברים הבנו שהיא לא נשארת בכחול לבן, היא כל הזמן אמרה, אני שוקלת, היום היא הודיעה שהיא לא נשארת בכחול לבן. בואי, את זוכרת עם שלישי שעבר כשהייתי פה, היה בדיוק את הבחירות, נכון? והח"כים של כחול לבן נראה שכל אחד מחפש את הדרך מוצא שלו, את הכיסא מפלט, שרק ללחוץ על הכפתור ולעוף למעלה.
או למטה, אני לא יודע, כל אחד עם שלו. אבל אני מסתכל על הרשימה של כחול לבן, שהתחילה כהבטחה גדולה, ובני גנץ הצליח לעבור שלוש מערכות בחירות שלמות, ובהתקפות באמת לא פשוטות של הימין, יחד עם יתרוג מאוד גדול של התקשורת בישראל, שזה לא מפתיע. כן. אבל זה נראה כאילו שהשמאל, סו קול מרכז, הם מחפשים כל הזמן, אוקיי, זה לא הלך, טוב, נחליף את הבא בתום. הליכוד הרי החליף כמה פעמים ראש מפלגה, מפעמיים. זה הרביעי. זה הרביעי, סך הכל. אם אנחנו נסתכל על, על המרכז שמאל, שכמה הם החליפו ב... כמה זה היה, שלוש שנים האחרונות, כן, נכון? גם, כן, אבל גם מה זה מרכז שמאל? יש לך את כחול לבן, ויש לך את יש עתיד, ויש לך את העבודה. אני אגיד לך מה מפריע לי בכל הסיפור תראה הזה. תראה מה קרה רק בעבודה. אם אני אשאל אותך, אם אני אשאל אותך מי היה לפני שנה וחצי מספר 2 של אבי גבאי, ייקח לך... אבי גבאי, לפני רק שנה וחצי? אבי גבאי, מי שהיה מספר 2 שלו... איפה בן אדם? הוא סלקום, לא? הוא עושה דברים טובים בחוץ. אבי גבאי היה מספר 2 שלו טל רוסו, מישהו בכלל זוכר שטל רוסו היה בפוליטיקה הישראלית? וואו. אתה מבין, אתה מבין... איזה זיכרונות את מעלה לי פה עכשיו של... כן, אתה מבין כמה אנחנו עוברים, זה פשוט מדהים, אבל... אבל זה גם מעיד משהו לפוליטיקה שלנו, כי... אני אגיד לך משהו, אני באמת מצר על השמאל בישראל. לעם ישראל מגיע, באמת, אני אומר את זה בערוץ 20, שמאל אידיאולוגי, שמאל רחב, שלא מבוסס לי על רק לא ביבי, די, חלאס, חבר'ה. אבל מבין... זה מה שיש. אבל מה שיש? יש את זה גם בימין עכשיו. נכון, אבל בואו נתנתק, באמת, ראש הממשלה הוא באמת אדם ראוי משכבו במעלה, אבל לא כל הפוליטיקה, היא מתרכז סביב השאלה אם הוא צריך או לא צריך להיות. בוא נעבור לימינה, מה קורה בימינה? אני לא יודע מה קורה בימינה, אני עושה גילוי נאות, אני שרוף צעיר בבית יהודי, למרות שכרגע בבית יהודי... אבל קצת, אתה יודע, הדברים שאנחנו רואים בחוץ. כרגע אני יודע שבימינה הרי גדעון סער שותה את, את הרבה המנדטים ונפתלי בנט עושה עכשיו באמת חריש מאוד מאוד עמוק בכל, בכל הארץ, רואים אותו, הוא עדיין מתמקד בקורונה להערכה שלו, שוב פעם, אני לא יודע אם זה הערכה שלו מפוססת. אתה יודע, עכשיו ישב פה אתמול מתן כהנא וכל מיני אמירות שהסגר הזה יש לו ניחוח פוליטי או סיבות פוליטיות וכל מיני, כאילו... ברור, קודם כל, אני יודע, לסגר הזה... אגב, אני מזכירה, זה אותם אנשים שצעקו לפתוח, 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 כן? אני אזכיר. בוודאי שאנשים צעקו לפתוח, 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 אבל גם ראש הממשלה אמר, בואו נלך לשתות בירה כולם ביחד ו... בסגר הראשון, טעות. נכון, אגב, מי שחושב שאמפידיאולוגית אפילו, אי אפשר עכשיו, בתקופה הקרובה הזה אמרנו, זה היה כל הזמן ברור שזה היה כמו אקורדיון, אנשים כל פעם בשוק, נכנסנו לסגר. בוודאי, פותחים התחלואה, או רק היום שמעתי על חמישה חברים שונים, שלא נכנסו לבידוד חולי קורונה. בריאות לכולם, טוב. נכון, זה הכי חשוב. מליאה, אתה יודע, פיזור הכנסת אמנם פוזרה הכנסת, אבל המליאה עדיין עובדת, בואו נעבור למליאה. מצב הדברים, מחר בבוקר אנחנו, בשעה 11 אנחנו נקיים, נפתח את המליאה באופן פורמלי, אבל לא תתקיים ישיבה ולא יתקיים סדר יום מעבר לפתיחה וסגירה של המליאה. לא, לא, אין ישיבה, אנחנו באופן פורמלי פותחים וסוגרים, אבל אין ישיבה, אין סדר יום. הצעת חוק שתית? לא מחר. ולהבנתי לפחות. אנחנו נידרש באמת, יושב-ראש ועדת הכנסת, לסכם את נושאי הפגרות, ככה שאנחנו נוכל כבר משבוע הבא לעבוד בצורה שתהיה ברורה ומוסדרת מראש. כן, כן, ומחר אני שוב אפתח וסגור את הישיבה רק באופן פורמלי. אפשר לבקש נאום בן דקה בשביל משה אבוטבול מחר. אני מבטיח שעוד תהיינה הזדמנויות. חבר הכנסת אבוטבול, אני מסכים, אבל אני יכול להציע לך שני דברים. אחד, תהיה בוודאי הזדמנות להערכתי כבר בשבוע הבא, יש סיכוי לא רע. וב', תן לך עוד דקה ספייר על חשבון מה שהחבצת אתמול. תדבר עם אשתך קצת. לא, אנחנו להפך, מברכים על הנוכחות ועל ההשתתפות. אני חושב שהדברים הם לכבוד הכנסת והם חשובים. אז באמת בזאת תם סדר היום, ישיבה זו נעולה. כן. טוב, כן. סגרו, פתחו, היה אמור להיות נאומים בני דקה, לא היה נאומים בני דקה.
כל הישיבה הייתה בדקה אחת, אנחנו שמענו את הפתיחה. לא, לא, היה אמור להיות, יש סדר יום, היה אמור להיות נאומים בני דקה, הם פותחים וסוגרים באופן פורמלי. צריכה להתקיים מליאה, הייתה גם צריכה להיות השבעה של חברת כנסת חדשה וכולי, אבל אתה יודע, הכנסת, איך שהיא מתנהלת זה. אז אתה יודע מה, תקשיב. אגב, ממשלת מעבר, אני חייב להגיד שמי שזוכר בגל הראשון, נכון, זה היה ממשלת מעבר, לפני הבחירות, ודווקא התמודדה די טוב, ואני חושב שאולי כדאי לאמץ את השלטון הזה, את הממשלה, לעשות בחירות פורמליות, לנסות לעשות קואליציה רחבה פעם בכמה חודשים, ואז לעשות ממשלת מעבר. ממשלת המעבר בגל הראשון היא עבדה הכי טוב. נכון, כולם, תתתה, היה אפשרות באמת. הזכיר עוד, בנט היה בתפקיד שר. שר ביטחון, נכון, ואין, זה היה הרמוניה, אז איפה הימים האלה? אחרי כל מה שראינו השבוע, תראה, היה שבוע, אני עוברת לנושא המשפטי, היה שבוע דיון סביב הסוגיה של האם היה צריך להיות אישור של היועץ המשפטי לממשלה, האם אישור בעל פה הוא בסדר, שמעתי גם כל מיני פרשנים משפטיים, סלש כתבי חצר של הפרקליטות, שמדברים על כך שיש בדיקה ויש חקירה, וזה לא אותו דבר במשטרה, ובדיקה זה בסדר, וחקירה זה לא בסדר, וכו' וכו' וכו'. היום בית המשפט אומר לפרקליטות, אומר בעצם למדינה, אני צריך את המסמכים של היועץ המשפטי הפורמליים, תביאו לי את המסמכים על מה ניתן לבצע פעולות חקירה בעניינו של ראש הממשלה. עכשיו אני רוצה להבהיר משהו קטן לפני שנמשיך. כשחוקרים אנשים שמקורבים לראש הממשלה, גם בעניין הזה, כי בסופו של דבר זה נתיב ישיר, זה לא רק ראש ממשלה, גם שר, גם שופט, גם, זאת אומרת, גם כלומר, זה כאילו, זאת אומרת, את תרחבית את זה גם על עצמך ובשר? לא, לא, זה לא קשור, אני אזרחית. נבחרי ציבור, שר, ראש ממשלה ושופט, צריך אישור של היועץ המשפטי לממשלה. נכון. זה הסיפור. היום, היום בית המשפט אומר למדינה, תביאו לי את האישורים, כלומר, בעצם אין אישורים, אולי אישור. נדבר על זה בהמשך עם שמחה רוטמן, אבל זה פאול, פאול רציני לפרקליטות. עוד פעם, אתה יודע, הפשלות עולות צפות. צפות למעלה, הכל נחשף. זה כמו שאנחנו אומרים עכשיו, במערכת בחירות רביעית תוך שנה, ואנחנו לא מבינים לפעמים מה הולכים לבחירות, וחוזרים בחירות, ומסיימים קואליציה, ומפזרים את הכנסת, ועושים כל הדברים האלה, כשיש לנו בעצם ממשלה נבחרת שיושבת ממש 300 מטר צפונה מפה, בית המשפט העליון, כי זה ממשלת המעבר האמיתית שיכולה לפעול לאורך כל השנים האלה. גם היועמ"ש שיושב עוד קילומטר וחצי לתוך שייח' ג'ראח, ההתנהלות של מערכת המשפט, שאבי ניסנקורן אגב כל כך הגן עליה בבחירות האחרונות, ובאמת היה שם, על זה אנחנו בבחירות עכשיו. כן. שמר עליה, מינה שופטים, אנחנו רואים את היועץ המשפטי לממשלה שאמור להגן בעצם על כל הסיפור הזה, נמצא, הכל כנראה זה בעל פה, אנשים, זה, אגב זה לא הפתיע אותך, אוקיי, זה לא הפיל אותי מהכיסא, זה לא, בטח לא הפיל אותך מהכיסא, ודאי שלא. ואני חושב שכולם צריכים לעשות פה, גם הגיע הזמן לפצל את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, לתובע כללי, ואחד שיהיה באמת יועץ משפטי לממשלה, כשמו כן הוא, שהוא יוכל לסייע בעניינים משפטיים כאלו ואחרים. שאגב, עדיין משמש כממלא מקום פרקליט המדינה, רק נזכיר. וואי, כמה תפקידים יש לבן אדם אחד, אין ספק שזה חיסכון מסיבי. מצרף אלינו חבר הכנסת. עכשיו תברך, תגיד מזל טוב. מזל טוב, למה? ניסים בטורי, חבר כנסת חדש של הליכוד. מה שלומך? בסדר, אני כבר ותיק. כן? כמה זמן? נכנסו עוד ארבעה, אז אני כבר מרגיש שאני משפיע את כולם. אה, אתה עם פזם. יש לי פזם, כן. קודם כל, אני שואלת, כאילו, מה אתה עושה פה? המקום ריק, אתם עובדים. נסים לעבוד, תשמעי, אנחנו יושבים פה בצוות, ובאמת בלי הפסקה, גם עונים לאנשים. כן. כל כך אנשים קלטו את זה שאני עונה לכולם, אז יש לנו עומס. כן. באמת, כל מיני בעיות, יודעת, בן אדם מתקשר, יש לי בעיה עם הפנסיה, עם הזה, ממש, בעיות קטנות קטנות, וזה מה שכואב לאנשים כנראה. ברור. אז אני עונה לכולם, חיילי צה"ל, חבר כנסת, זה מה שהוא צריך לעשות, לענות לחבר כנסת ונבחר ציבור צריך. הם פונים לכולם לדעתי, אבל אתה יודע, נותנים לאיזה עוזר כך שזה, אבל תשמע, אני קורא את המכתבים, קראתי מכתב מחייל עכשיו שפנה אליי שהוא רוצה לתת הכל, מוכן לתת החיים שלו, הוא רוצה להיות בקרבי, ושמו אותו בחיל האוויר. תשמע, זה היה ממש מרגש, למה אנשים פונים אליי? כנראה בנאום פתיחה שלי אמרתי שחיילי צה"ל הם נשמת אפה של מדינת ישראל, חיילים קלטו כבר שזה אחד האייליינים שלי, וזה מה שאני חושב. אתה מכיר נבחרי ציבור שלא עונים לציבור? בוודאי. אני מכירה שרובם כן. מה זה עונים? עונים בדרך כלל זה לא בטלפון, אלא שולחים מייל, ואז העוזר, עונש וכולי. אגב, אני חייב להגיד, חבר הכנסת ואטורי, אתה כבר שנים בליכוד, נכון? כן. כמה שנים אתה בליכוד? מאז שאני ילד, בגיל 8 בערך, זה 40 שנה, אז אני הכרתי את ביטן כן. אתם הולכים ביחד הרבה זמן, אתה וחבר הכנסת. מעל 40 שנה אנחנו ביחד. מאז שהייתי נער בן 8, חילקתי פליירים של הליכוד.
אז הוא היה יושב ראש הסניף המקומי עוד מאז. תגיד, איך אתה מתייחס לכל מה שקורה עכשיו בליכוד? אני אתן לך ככה, שמעתי את השר לשעבר זאב אלקין מתראיין ואומר שהוא פחות, אני לא זוכרת בדיוק את הדברים שהוא אמר, כי זה היה קצת יותר חריף ממה שאני אתאר עכשיו, אבל הוא אמר התנהגויות כמו של מרק ומיקי זוהר, הליכוד של היום, כלומר הוא יצא נגד זה. אפשר להסכים ולא להסכים עם חברי כנסת מסוימים, אני חושב שהליכוד בעצם הוא מכיל את כל העם. זאת אומרת, את לא תפגשי פה עכשיו, אין פה אליטות. אבל למה זאב אלקין מסמן את אסנת מרק ואת... כי זה נוח. כי, תשמעי, יש לה קול גבוה, היא כנראה שיש כל מיני התנהגויות שלא מתאימות לו, אולי גם לי לא. אבל כנראה, אפשר להתאפס לזה או אחר, אבל תשמעי, מה שיש בליכוד היום זה עם ישראל. אבל כשאתה מסתכל על עם ישראל, אתה יודע, גידו... רגע, לפני עם ישראל, לא מפריע לך שזאב אלקין אומר, אתה יודע, אמר נתניהו מסוכן לישראל, זה אמירות שלא מפריעות לך? מה זאת אומרת, נתניהו, תראי, כל אחד, את יודעת לך מה הם עושים? הם עושים סקר, הם אומרים, תשמע, אם תגיד נתניהו מסוכן לישראל, אתה תקבל עוד 10 מנדטים. ותשמעי, זה עובד להם בינתיים. הוא בשר מבשרך. יש לביבי, יש לו שונאים בישראל, כן. יש הרבה שמאלים שגם תוקפים אותי. כי אני מגן עליו, אז פתאום הפכתי להיות שנוא ישראל, עד לפני שנכנסתי לכנסת. אבל בשר מבשרכם... למה? לפני זה לא הגנת על ראש הממשלה? תמיד הגנתי. אבל בשר מבשרכם אומר את הדברים האלה. הוא היה בשר מבשרנו, עכשיו הוא כבר הלך לכיסא. תגידי, רגע, זאב אלקין הלך למה? רגע. מה קרה? זאב אלקין נפגע ממה? מזה שהיה שר המים? תראה, אני מכירה את השר אלקין, השר שעבר אלקין היה פה שר רציני, אחראי, היו שיחות מעניינות איתו, הוא אדם מאוד יצירתי, מאוד יודע גם, מאוד מבין את הכנסת. הוא רואה את דברים קדימה, הוא רואה את הפוליטיקה קדימה. אולי באמת הוא שם לב עכשיו שהפוליטיקה קדימה זה אולי לא בליכוד. היו גם גאונים שהקימו את קדימה אז ורצו וקיבלו 27 מנדטים ותשמע זה היה מדהים ואנשים הוגי דעות וזאב אלקין הוא מצוין, גדעון סער מצוין. ברגע שהם עברו, בגלל מה הם עברו? הם לא קיבלו, אחד לא קיבל שר והשני קיבל שר המים והרוח. אז אחד כזה שעובר למפלגה אחת שאומר, תשמע אני מספר 2 עכשיו, אני אהיה שר, את יודעת מה, אחד יהיה שר האוצר אולי. כי זה מה שקורה. השני יהיה שר אחר. אני בא, אני אהיה שר. אבל תראה... אז מי זה לא... בן אדם שמקבל אתנן על משהו שהוא עושה, אז זה כבר לא לגיטימי לדעתי. אבל תראה את הסקרים, הרי בסופו של דבר הציבור מביע אמון במפלגה החדשה של גדעון סער. אולי באמת לציבור נמאס מהליכוד הישן. תשמע, יש לנו ניסיון, אתה יודע, אני לא אקח אותך הרבה אחורה. אבל בוא קח את בנט לפני 2-3 שבועות, אך לא מזמן, כן? אתה רואה שהוא היה, בוא נע, תשמע, הוא הפציץ, הוא היה נראה כאילו עוד שנייה עובר את ביבי, אבל לא, זה ההתחלה, תשמע, יש התלהבות מסוימת בציבור, אומרים, וואו, משהו חדש, כי בפוליטיקה תמיד אוהבים שיהיה משהו חדש. למה? כי זה משהו שהוא כאילו כביכול, אתה יודע, נולד בפוליטיקה, עכשיו נולד הרגע, תינוק חדש, חמוד, הכל בסדר, ואז פתאום אתה רואה שהוא לא בדיוק מה שחשבת, פתאום אתה אומר, תשמע, זה גם פוליטיקה, כי גם זה פוליטיקה, תשמע, זה לא משהו אחר. גדעון סער כרגע נהנה מהוואו של ההתחלה, הוא עלה, זה ירד קצת, הוא עוד ימשיך לרדת לדעתי, והליכוד תמיד נשאר בסוף על 30 פלוס מנדטים, תזכור את מה שאמרתי. רגע, אגב, הדלת של הליכוד פתוחה לגדעון סער ולזאב אלקין והשותפים של לחזור? מה, הם עשו מעשה שלא יעשה, תשמע, זה בית... הדלת סגורה חזרה. אני מבחינתי לא חושב שיש להם אפשרות להיכנס בגלל שהם מצביעי הליכוד זוכרים את זה. בדיוק כמו שהם הולכים תמיד אחרי המנהיג, גם אני. מה זה דלת פתוחה? שיתמודדו, ואם יבחרו בהם שיתמודדו. בדיוק. מי שקובע זה בפריימריז בליכוד. ועל זה היום צייצתי בבוקר, בטח תשאלו. מה צייצת? ביטן היה מתנגד תמיד לכל מיני שריונים, כי תשמעי, מבחינת הדמוקרטיה, בליכוד יש פריימריז, נקראה הרשימה. אני רצתי משום מקום, כן, הגעתי מאיזה מועצות אזוריות, מאיזה יישוב של 70 משפחות, בשמורת טבע ברמת הגולן, חיים טובים. התמודדתי, החליטו שאני טוב, נעמתי, אהבו אותי, בחרו בי, נכנסתי. זה לא, אין פה מצב שביבי מצביע אומר, אני רוצה את ואטורי. אני רוצה את זה. לא? אז מה, אתה מתנגד לשריונים של נתניהו? אני חושב שצריך קצת להעמיד בשריונים האלה, יש לנו שריונים של כולנו. הוא רוצה 3, גם פעם קודמת הוא רצה. בסוף הסתדרנו, הליכוד זאת... את רואה, אני מגיב מה שאני רוצה. זאת אומרת, אי אפשר להגיד שאני... בוודאי. לא, אני יכול להגיב מה שאני רוצה, אני תומך בנתניהו. יש כאן אפשרות לבקר. לא, ב-12 יגידו שיש לך דפי מסרים, לנו קצת יש יותר אינטליגנציה. אין לי דפים, את יודעת, גם בנאום שלי, נפנפתי, נפנפתי לנאום שלי, היה שם שני סעיפים. לא, מה לעשות, אתה יודע, וכן. לא, עדיין אני חושב, תסתכל, כשאנחנו, אתה הרי נבחרת, איזה מקום היית עכשיו? 40? לא, 40? הייתי 37 במקום, כולנו הצטרפו אלינו, הגעתי ל-40. הובטח נורווגי והייתי אמור להתקדם, ונעצרתי איפשהו כי עשו נורווגי אחד. כרגע אנחנו נמצאים בסיטואציה כזאת שהולכים לשריין שוב פעם, אנשים. אז אומרת, שמע, יש היום 3 שמשוריינים, יש עוד אחד, גדי יברקן.
פריימריז לא יהיו, נכון? זה יורד... זהו, פריימריז. נראה שזה לא יהיה, גם הזמן מאוד קצר. זה עוד שנייה, גם איך תעשה פריימריז דרך אייפונים, באמת לא... שאלה... אגב, יכול להיות אולי באמת שנעשה הצבעה סוף סוף, המדינה תתקדם, אם יש לעשות פריימריז גם דרך הפלאפון וגם להצביע דרך הטלפון. חשש לזיופים. טוב, אבל בוא בוא תשאל... בדיוק, אתה יש ניסיון בארצות הברית שהיה באמת זיופים, טענו לזיופים מרוסיה. ישראל מדינה מאוד רגישה, ואנחנו פוחדים שיכנסו לנו מבחוץ ו... הליכוד, עכשיו, אתה יודע, אתה חושב שעוד אנשים יפרשו מתוך הליכוד וילכו לגדעון סער? אני לא יודע, אני חושב שזו טעות חמורה. אתה לא פורש. אני לא פורש גם עם שר אחרונים נתניהו, אמרתי את זה. רק אתה תוכל להיות... אני ונתניהו לבד, אחרונים, שני מנדטים אחרונים של הליכוד, אני מבטיח להישאר. אתה יודע, אבל להגיד לך, אפילו אם אני אחרון, גם אני אשאר. נראה לי שיש עוד כמה שישארו, אבל... כן, כן, נכון. אני אומר את זה כדי להעביר את העניין, שבעצם אני עד הסוף יהיה בליכוד, כי זה הבית, זה מה שגדלתי. אם עוד מישהו יפרוש, אני חושב שזו טעות חמורה. אנחנו רואים גם במפלגה הזאת שעכשיו הוקמה על ידי גדעון סער, זה הסוף שלהם ב4 שנים מקסימום בכנסת, וזהו. זה ידוע, זה אני, תשמע, אני לא ממציאים את זה, אנחנו רואים את זה ב... אתה שומע שמות על מישהו שמי... כי אני שומעת בעיקר שתיקות. אני שומע שהם מנסים ללחוץ, אבל לא... אבל אני שומעת שתיקות בעיקר, יש אנשים ששותקים בשבוע האחרון. בשלב הזה כדאי להשתוק, נראה לי. לא, אני שומעת. למה לא להשתוק? אתה יכול להגיד. רגע, פטורי, קודם כל יש פה המון שמתראיינים, לא נכון. קארה מתראיין, מרק מתראיינת, מיקי מתראיין, זה לא. זה אלה שלא יזוזו. אז אני שומעת כאלה ששותקים. אין לי מושג, אני שומע, לא יודע, שיש לחצים או כל מיני, תגיד, איזה מקום אתה לבחירות הבאות? כרגע 32, לפני השירונים. 32, אתה חושב שאתה יהיה בכנסת הבאה? כן. בטוח. כן. בטוח, אתה יודע מה, זה קדוש ברוך הוא. לא, גם תלוי בשריונים. הוא יכול... למה? גם עם שלושה שריונים, אתה מקום 34, 35? 35, אם יש שלושה. אז 35 מנדטים זה משהו שהליכוד יכול להשיג, לא? בואו נתקדם. ואטורי, אתה חבר כנסת חדש, אז קודם כל בירכנו אותך. מה אתה רוצה? בוא ניתן לנו ככה שניים, שלושה דברים שאתה מתכוון לקדם פה. יש דברים ששכחנו, שזה לב-ליבה של המדינה, שזה חיילי צה"ל. זאת אומרת, שנרצח חייל צה"ל, זורקים על בלוק והוא מת ונהרג, אז בעצם, אז בג"ץ אומר, לא, נוריד איזה קיר או בלוק בבית שלו. לא, אין כזה דבר. מה זה, להוריד כל הבית שלו, לשלוח את המשפחה שלו לחו"ל וגם לתלות אותו אם צריך. פריפריה. אנשים נמצאים על הגבול. תשמעי, אני נמצא 200-300 מטר מהגבול, אז אנחנו שם מחזיקים את הקו, לא צריך לשכוח אותנו. אנחנו חלק מהמדינה. איך זה מתבטא עם העברת תקציבים? לא יודע, אתמול הוחלט במשרד הביטחון להוריד, לאסוף את הנשקים מכיתות הכוננות. אין כיתות כוננות, כאילו. צריך למצוא את הפתרון, ששר הביטחון רוצה לעשות איזה מהלך מסוים, כי גנבו נשק באיזשהו מקום. כן. אז צריך קודם כל למצוא את הפתרון, ולהשאיר את הכיתות כוננות שכן יהיו שם. למה לא תהיה נציג הצפון בליכוד? למה לא תהיה נציג הצפון בליכוד מאת הפריפריה הצפונית? אני, זה, לא. זו, לא, אתה מרגיש ככה, אתה פועל, אנחנו לא שמענו עדיין על מה. תשמע, אני מקבל הודעות, תשמע, יש לנו פה בעיה ביישוב הזה וזה. הורידו תחנת כיבוי אש אתמול, בגולן. איך הורידו? הורידו, החליטו כאילו, אין איזה, דיברתי עם השר, מטפלים בזה, אבל ההיגיון הוא שהם חושבים ש-40 דקות לנסוע ניידת כיבוי אש, שתגיע לאיזושהי נקודה, 40 דקות, יכול להישרף יישוב שלם שם בגולן, אנחנו נמצאים בתוך הטבע. אז זה דברים, אמרנו, פריפריה, ממש פרטני פונים אליי ואני כן מטפל בזה. התחלת בבג"ץ, עניין של הריסת בתי מחבלים וזה... טיפול בחיילים, חיילי צה"ל. את יודעת מה, אני רואה את הנוער אצלי ביישוב, באזור שאני גר בו, ברמת הגולן, כל הזמן נלחם, והבן שלי עכשיו רוצה להתגייס להכי טוב שיש, אני לא אציין איפה, שאולי הוא באמת יעבור את המשוכה הזאת. ומגיע להם, מגיע להם שנתייחס אליהם כמו שצריך. כן. יש גם, אם תראי, אצל הדרוזים או הערבים, יש כאלה שמתגייסים לצה"ל. צריך להתייחס אליהם באופן שונה. תגיד, מערכת המשפט, איך אתה מתייחס לסוגיה? אני חושב שאם זה לא היה נתניהו, בתיקים שיש לו, שאוהבים בשמאל להלל, זה דברים הזויים קודם כל. כן. אני סיימתי משפטים עד לא מזמן, ובנושא הזה יש הגנה מן הצדק. נתניהו מגיע לו הגנה מן הצדק, אם זה היה אזרח אחר מן השורה, אולי אני אפילו, שלא יודעים שאני ליכודניק, בהתחלה, לפני שכנסתי לכנסת, אולי גם מגיע הגנה מן הצדק. אי אפשר לעשות חקירות כאלה ולהביא בן אדם לבית משפט. לכל ליכודניק מגיע הגנה מן הצדק? לא, לכולם. גם אם זה שמאלני, אני מוכן שתקבל הגנה מן הצדק. גם אילו. אני אמרתי, היה לי עוד איזה משהו שעכשיו כתבתי, אני הולך להגן על בית המשפט ולבקש הגנה מן הצדק לנתניהו. כי בעצם זה הגנה על המשפט, ברגע שאנחנו נדאג שהם יפעלו כמו שצריך, יש חוק, יש חוק. אבל נתניהו כבר 13 שנה בשלטון. אוקיי, הליכוד שולט במדינה, למה הוא לא עשה את הרפורמה הזאת עד עכשיו? אני חושב שיותר מדי הקלנו ראש בזה, אני מודה שטעינו, והיינו צריכים כן לטפל בזה. גם בנושא הזה של חיילים, כשהכנסת מחליטה פה משהו, בשביל מה אנחנו יושבים פה, אנחנו נבחרי ציבור, בית המשפט לא נבחר ציבור. אנחנו מחליטים משהו מסוים, אי אפשר שם... יש לכם באמת השפעה? נראה שלא מספיק בגלל הפרוצדורה שנוצרה כאן בשנים האחרונות, עוד לפני גם כן, מאז אהרון ברק, אקטיביזם שיפוטי,
היום אתה, אני לומד משפטים, אתה לא יכול, אם אתה לא מכיר את אהרן ברק, אתה יכול לעבור משפטים. אי אפשר לעבור את זה. כן, כעורך דין אני מכיר את זה שכל התארים מלאים הרי ב... אתה יודע, אם אתה לא מכיר את המאמרים שלו, את הפסיקות שלו וזה, אין מצב שאתה עובר לימודי משפטים. היא המהפכה השיפוטית שהייתה, נכון, שם 92, ואנחנו רואים עד עכשיו בעצם את כל האדוות של המגיעות אלינו. זה הגיע למצב שכמו איזה חור שחור שהמערכת אוכלת את עצמה. זאת אומרת, הוא... משמרת את עצמה יותר נכון. האמת היא אוכלת את עצמה, כי בעצם שהם, ההחלטות שלהם מביאות למצב כזה שהם הורסים את מערכת המשפט. מי שהורס את מערכת המשפט היום זה כל הקנוניה הזאת. אולי תבקש הגנה מן הצדק לבית המשפט, מהצדק של עצמו. כן, כן. אפשר גם לעשות את זה. תשמע, זה כמו ש... תכף נדבר עם רוטמן ואנחנו נבין כמה... וואי וואי, שמחה, שיהיה בריא. ניסים ואטורי, שיהיה בהצלחה, חבר כנסת חדש מהליכוד, כבר לא חדש, אמרנו ותיק, כבר נכנסו לדבר. ותיק מהליכוד, חדש במשכן. כן. ושיהיה בהצלחה. תודה רבה. כן, ואתה יודע, מקווים שבכנסת הבאה נראה אותך פה. תודה רבה לכם. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו עורך הדין שמחה רוטמן מאולפן ערוץ 20. שמחה, שלום. שלום וברכה. טוב, חשיפה היום של נתנאל בנדל בהארץ, היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט. היוועץ באנשים נוספים מחוץ למערכת, משפטנים, כדי לקבל איזושהי פרספקטיבה או תובנות נוספות בתיקי ראש הממשלה. כן, אז האמת היא שההתייעצות הזאת היא דווקא דבר שמוצא חן בעיניי. אני בכלל חושב שבתוך משרד המשפטים יש אחדות דעים מטרידה עד מדאיגה. זה תמיד טוב לרענן, אגב, זה היועץ המשפטי לממשלה עצמו, כך לפחות לפי מה שנאמר בכתבה, גם הוא חשב שהמונוליטיות והעובדה שלפעמים צריך לשמוע דעות נוספות, יביא להשבחת התוצר הסופי. הבעיה היחידה שלי עם זה, יותר נכון, יש שתי בעיות עיקריות, אבל הבעיה העיקרית שלי עם זה, זה שהיועץ המשפטי לממשלה לא מרשה לשרים לקחת ייעוץ חיצוני. כאשר באים השרים ומבקשים לשמוע ייעוץ חיצוני, לרענן קצת את הדעות בישיבת הממשלה, אנחנו כולנו זוכרים את הסיטואציה שקרתה עם דוקטור אביעד בקשי. כן. אז שם היועץ המשפטי נעמד על הרגליים האחוריות ואומר, בשום פנים ואופן, אני לא מוכן שהשרים על השולחן, באופן גלוי, לא בחשאיות, בלי להסתיר שום דבר, ישמעו דעה נוספת? לא. השרים כבולים למונוליטיות המחשבתית של צלח הדין, אבל היועץ הוא מותר לו. זה כמובן הבעיה העיקרית, הסטנדרט הכפול. כמובן שיש גם בעיה נוספת, ענייני, ניגודי העניינים והדליפות הפוטנציאליים, יש הנחיית, תאמינו או לא, הנחיית יועץ משפטי לממשלה, שאומרת שכאשר שרים רוצים להתייעץ עם מישהו באופן לא פורמלי, באופן ללא תשלום חלילה, לא מקופת המדינה, אלא סתם להתייעץ, אז צריך להחתים אותו לסדר ניגוד עניינים ולבדוק שזה, ויש כללי נציבות. מה זאת אומרת? אם השר רוצה עכשיו פרו בונו להתייעץ עם חבר של עורך דין לגבי... ענייני יש משרדו. פרו בונו זה בטוח. האמירה הזאת, שר שמתייעץ פרו בונו עם חבר שלו עורך דין, אתה אומר את זה ככה, בצלח הדין עוד עלולים לשמוע שוחד, מרמה והפרת אמונים. יש פה נבחר ציבור שמקבל שירות משפטי, כמובן, בלי לשלם אותו. אבל אני אומר מעבר לזה, זה מגוחך. אנחנו מגלים את זה שוב ושוב, גם בהסדרי ניגוד העניינים, גם בכללים האחרים. יש כללים שממציא, משום מקום, היועץ המשפטי לממשלה אומר שאסור לשמוע שום דעות נוספות, הסובלנות שלו לדעות אחרות היא אפסית כאשר מדובר בגורמים אחרים, הוא לעצמו מרשה כמובן הכל, בלי שום נועל, לפי מה שדווח בכתבה, גם מסתיר את הפגישה, בסופו של דבר לא מציג אותה ביומן שלו, אלא רושם התייעצות עם אנשי אקדמיה. אני אפילו לא מדבר על באמת אם האם הוא עברו שם חומרי חקירה, הדלפות, חלק מהאנשים האלו, אגב, אני יודע גם מניסיון אישי, אבל גם מהיכרות, שכאשר יש מישהו שהולך להיות יועץ לשר או לגורם חיצוני לממשלתי, אז הוא מתחייב לא להתבטא פומבית בזמן שהוא מייעץ. חלים עליו הכללים של שירות המדינה, הוא לא יכול להמשיך לעבוד גם בכלי תקשורת ואז לדווח. פה אנחנו יודעים שהיו אנשים מהם שתוך כדי שהם מייעצים גם כותבים תורי דעה. דברים שהם לא כל כך לגיטימיים. אתה יודע, כשזה נוגע לראש הממשלה קוראים לזה סיקור אוהד, רוטמן. סיקור אוהד. עכשיו,
זה עוד נקודה לא, שאפשר... לא, הוא הולך ומתייעץ עם אנשים שאחר כך מגנים אליו בתקשורת. איך אפשר להסתכל על זה אחרת? עוד נקודה ששווה לדבר עליה זה שבאמת הוא לא... השמות שם זה לא מספר אחת או שתיים בתחום של המשפט הפלילי. הוא לא יזמין את הפרופסורים הגדולים בתחום הפלילי, אלא באמת יותר אנשים שהם, יש להם נוכחות ציבורית תקשורתית, ונראה הרבה יותר, תסלחו לי, זה באמת, אני לא, אני אומר שוב, אני מאוד בעד שגם שר וגם יועץ משפטי יתייעצו כמה שיותר, יעשו את זה כמובן על השולחן ובגלוי ובלי הסתרה ובלי הכחשות. אבל היה זה... שם עניין של צדיות גם צריך לומר. נכון, אבל האנשים שהוא התייעץ איתם זה לא המומחים הגדולים בתחום המשפט הפלילי. זה אנשים שיש להם נוכחות ציבורית, ואולי קצת בתחום של המשפט הציבורי והחוקתי אפשר לדבר על זה, ובעצם אפשר להגיד, הוא בעצם ניסה לייצר איזה סוג של לובי בדעת הקהל, להכניס לתוך החדר את האנשים שאולי ימתחו ביקורת על ההחלטות שלו, ובאמת יש פה מהלך שהוא בעיניי יותר תקשורתי מאשר משפטי. ואז יש פה... רוטמן, רגע, שנייה, רוטמן, אתה זוכר את פורום קרמים? פורום קרמים, לא, תזכירי לי. פורום קרמים, הייתה התכנסות, גם אהרון ברק היה שם, במלון קרמים התכנסו ודנו, אני חושב שזה היה פרסום של גיא פלג בזמנו, וגם דנו בעניינים שקשורים בתיקי ראש הממשלה. זה היה פורום קרמים, הוא הביא כל מיני אנשים מהמערכת, את אהרון ברק אני זוכרת בוודאות, היו נוספים בדימוסים כאלה מתוך מערכת המשפט, ואחר כך גם אהרון ברק התראיין ואמר שמנדלבליט לא יכול לבייש את הפירמה וכל מיני אמירות כאלה. קיצור, אני מצרפת אחד, אני מצרפת את שני הדברים ביחד. התשובה היא ששוב, נושא של חקירות ראש ממשלה בוודאי הוא נושא של עניין ציבורי. התייעצות עם גורמים, כאשר זה נעשה, בעיניי זה צריך לעשות. שוב, גם אצל שרים, גם אצל יועץ משפטי, גם אצל כל אחד, זה צריך לעשות על השולחן, עם מקסימום שקיפות, ואם יש כללים של שירות המדינה לדבר כזה, גם לעמוד בכללים, זה ברמה הטכנית. ברמה, כשאני מסתכל על השמות של אנשים שאיתם הוא התייעץ, אני כן. רואה את זה יותר כפעולת לובינג, וכמו שקראת לזה סיכור אוהד, מאשר התייעצות משפטית, שאתה באמת מביא את המומחים, ואתה מתלבט איתם איך, לקבל את ההחלטה הנכונה ביותר. אבל כמו שאני אומר, המסר המרכזי בעיניי הוא, יש לנו, אפילו היועץ המשפטי לממשלה, ובעיניי זו שורת הסיכום, חושב שבפרקליטות יש מונוליטיות מחשבתית, ואם רוצים לקיים תהליך חשיבה, חייבים להרחיב את מעגל היועצים. אני אומר, לך בכוחך הזה, תאשר את זה גם לממשלה, גם לשרי הממשלה, ורק טוב נראה, רק טוב נראה מזה. עורך דין רוטמן, יש לי שאלה, זאת אומרת, מול מי, עם מי שר כן יכול להתייעץ ליבד היועץ המשפטי לממשלה? זאת אומרת, רק עם היועץ המשפטי וזהו? זה כל ה... כמובן שבעניין משפטי הוא יכול להתייעץ רק עם היועץ המשפטי שלו, יותר מזה. שוב, ראינו את זה. עכשיו, אתה יכול לקחת יועץ חיצוני, אבל העסקת יועצים משפטיים חיצוניים, בניגוד ליועץ בתחומים אחרים, אבל כאשר אתה מעסיק יועץ משפטי חיצוני לקבל עצה משפטית, אז יש ועדה מיוחדת, כמובן, הכל בהמצאה של היועץ, אין חוק בזה. החוק מתיר לכאורה לשר להתייעץ עם מי שהוא רוצה, אבל אנחנו חיים לא במדינת חוק, אנחנו חיים במדינה שהיא בשלטון בגץ או בשלטון היועמ"ש, הוא ממציא הנחיה שכובלת את הידיים. אם אני כשר לוקח מישהו בתשלום שאני מציא מכיסי הפרטי, מה החוק הזה אומר? או היועמ"ש, סליחה, זה לא חופף אחד השני. זהו, מה שהיועמ"ש יראה בזה, הוא יגיד, אתה העסקת פה יועץ משפטי ללא אישור של הוועדה להעסקת יועצים משפטיים חיצוניים, והדבר הזה כמובן פוגע בעיקרון הבסיסי של שלטון החוק, שאומר שהיועמ"ש מחליט הכל. טוב, אז בקיצור, עוד פעם אנחנו רואים שהיועץ המשפטי מעל לבחרי הציבור. תגיד, אתה רואה פה איזשהו עניין במועד הפרסום דווקא עכשיו? זהו, הנושא הזה של הפרסום הוא באמת הכי מטריד, כי אם כבר הגעת למסקנה שאתה רוצה להתייעץ עם אנשי סוד, שזה, שוב, כמו שאני אומר, פעולה לגיטימית כשלעצמה, אבל לפחות תדאג שהם יהיו אנשי סוד. עכשיו, הדבר הזה דלף, אחת מהשתיים, או על ידי מישהו מהנוכחים שם, שהדליף את הדבר הזה, ואז אני מרשה לעצמי לפקפק בשיקול דעתו של היועץ המשפטי לממשלה כשהוא בוחר אנשי סוד. אגב, אנחנו גם יודעים שהוא הוקלט בעבר כשהוא מדבר עם איש סוד, ואחר כך ההקלטה הזאת דלפה. אולי בגלל שהמערכת שלו לא ממש יודעת לשמור על סודות. כמובן, אולי זה הודלף בעצם מהפרקליטים של הנאשמים. אולי גם זה. עורכי הדין של נתניהו, כן. כן, כמובן. או שההדלפה לדבר הזה התרחשה דווקא מהיועץ המשפטי לממשלה עצמו. עכשיו תשאלו את עצמכם, למה הוא הדליף את זה? אולי הוא רצה באמת להראות, כאילו הוא התייעץ עם עוד גורמים. אני לא יודע מה הסיבות שעמדו, אבל בכל מקרה, עצם העובדה שזה דלף, ועצם העובדה שזה הוסתר מלכתחילה, בעיניי זו השערורייה האמיתית. עצם ההתייעצות, עצם ההתייעצות, כמו שאמרתי, מבורכת, הלוואי שיהיה יותר, והלוואי שהוא יבין שגם אחרים צריכים את זה.
וזה לא מפריע שיש פה צוות בפרקליטות שצריך להיות הבכיר ביותר במדינת ישראל, ואנחנו רואים שלמעשה, גם לפי המעשים של מנדלבליט, הוא לא? לא, אני לא חושב ש... שוב, אני אומר, אם אני הייתי חושב שבפרקליטות יושבים טובי המוחות, בכל תחום שהוא, הגדולים בתחומם, אין עליהם בכלל, בפרקליטות חושבים את זה, אגב, אני מפנה אתכם לכתבה שהתפרסמה הבוקר בגלובס, הם מראים שהפרקליטות זה מבצר סגור, אי אפשר להיכנס לשם מבחוץ, כי כנראה שבאמת כל המוחות מרוכזים במקום אחד. כן. מה זאת אומרת שכנס לשם מבחוץ? אם אני רוצה כעורך דין להיכנס לפרקליטות, למה ימנעו ממני? תיגש למכרז, נראה אותך. יש מכרזים פנימיים? לא, קודם כל זה הכל מתחיל במכרזים פנימיים, ואף אחד לא יכול להתמודד, אפילו לא משפטנים בשירות המדינה. זה, בוא, הם בנו לעצמם שם באמת מבצר. אני שמעתי גם שכיפת ברזל ייחדו סוללה מיוחדת להגנה על צלח הדין, בגלל שכל המוחות נמצאים שם, אבל... רוטמן, ממש לסיום, ממש לסיום. בוא נדבר גם על תשובת בגץ היום למדינה, בעצם הדרישה לפרסם את ההנחיות של היועץ המשפטי לממשלה לענייני החקירות של ראש הממשלה. לא לבגץ, אנחנו מדברים על משפט נתניהו, על ההחלטה לפרסם את האישור לפתוח בחקירה, לא לפרסם, למסור אותו לפרקליטים של נתניהו. כמו שאמרתי, זה ממש שאת ממשיכה לי את המשפט הקודם, ככל הנראה, אני יודע שטובי המוחות במדינת ישראל יושבים בפרקליטות, אבל ככל הנראה שבהכנת כתב האישום נגד נתניהו, חלקם היו בחופש. אתה חושב שיש דברים בחקירה שיכולים ליפול? אין לנו את פירות העץ המורל בישראל, אבל בכל זאת, יכול להיות שדברים בחקירות... הפרי המורל. זה לא עניין של פרי העץ המורל. כמובן שאפשר לדבר על זה, ויש לנו סוג של הלכת פסילה פסיקתית, כמובן שבשיקול דעת של בית משפט, ולא איזה כלל ברזל. אבל אנחנו לא מדברים עכשיו על איזשהו שוטר בדרגה נמוכה, שבמהלך החקירה פישל, או לא יקריא לחשוד את זכויותיו. אנחנו מדברים על פתיחה בחקירה שעצם הפתיחה הייתה לא חוקית, ולא סתם לא חוקית, מנוגדת לחוק יסוד, אם היא נעשתה לפני שניתן האישור של היועץ. עכשיו, האישור של היועץ גם יכול להינתן, זה חוק הפרשנות אומר, בתנאים. הוא יכול היה לבוא ולהגיד, אני מרשה לכם לחקור חשד מסוים, אבל לא לחקור חשד אחר. ואם הם חקרו בכל זאת, אז אנחנו לא נמצאים בסיטואציה של דין רגיל, יש לנו פה חקירה שהתנהלה בניגוד לחוק יסוד. אז לבוא ולהגיד שבסיטואציה כזאת לא נחיל את פירות העץ המורל, אולי כל החקירה לא חוקית, אולי צריך להתחיל אותה מחדש, אני לא יודע. לא ידוע לי תקדים לזה, אז אנחנו, הניחוש של כולנו טוב. התקדים אולי יגיע דרך בית משפט עליון, וכנראה חוק יסוד, כנראה זה לא מהווה מקשור. כן, חוק יסוד זה לא כזה נורא, זה למדנו גם בעניין חוק הלאום. זה לא עניין גדול, דנים בו, מבטלים, אולי יבטלו אותו בעתיד, אנחנו לא יודעים. עורך דין שמחה רוטמן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. מה שהוא אומר בעצם, שמחה רוטמן, שהוא באמת... מייאש. זה מייאש, ומצד שני, כל אחד מאיתנו נפגע בסופו של דבר מהחלטות היועץ המשפטי לממשלה, כי השירות התושב, השירות לאזרח שאנחנו מקבלים מהשרים, לוקה בחסר. אם יש שם מנעד קשת דעות שנע בין שייח ג'ראח לבין היועץ המשפטי לממשלה של היועץ המשפטי של המשרד עצמו, אין כאן בעצם אפשרות לייצר איזשהו מנגנון שהשר שהוא נבחר ידי, איך קוראים לאנשים האלה שבוחרים אותו? הרבה צ... נכון, קלפי הולכים, דמוקרטיה וזה. בסופו של דבר, הוא לא יכול לממש את האידיאולוגיה שנבחרה. אבל הרמת לי להנחתה לאייטם הבא, כי אנחנו רוצים לעסוק בשיטת הממשל בישראל, והיה אתמול איזה כנס מאוד מעניין בנושא הזה, אז נדבר עם דוקטור אסף שפירא, ראש התוכנית לרפורמות פוליטיות, המכון הישראלי לדמוקרטיה, שלום. שלום, שלום. טוב, בוא נדבר על שיטת הממשל בישראל, איך אתה רואה את הדברים, מה אנחנו... אתה יודע מה השאלה, אחי? איך הגענו לארבע מערכות בחירות בתוך שנתיים, ודוקטור שפירא אולי גם חמש? תראה, חלק מהסיבות שהגענו למערכות בחירות קשורות במערכת הפוליטית, בתיקו הפוליטי, בשיקולים הפוליטיים של השחקנים השונים. זה פחות רלוונטי לענייננו. מה שיותר רלוונטי, שיש בעיות באמת יסודיות ותשתיתיות בשיטת הבחירות ושיטת הממשל בישראל שדורשות תיקון. ואני חושב שהכי חשוב לדעת זה ששיטת הבחירות בישראל היא ייחודית במובן הזה שאין בה שום מרכיב אישי ושום מרכיב אזורי בשיטת הבחירות. מה הכוונה ממרכיב אישי ואזורי? מרכיב אישי זה אומר, היעדר מרכיב אישי זה אומר שאנחנו בוחרים אך ורק במפלגות ולא באף נציג פוליטי, אנחנו אפילו לא רואים את שמות המועמדים על גבי הפתק, שזה משהו שכמעט לא קיים בעולם. היעדר מרכיב אזורי זה אומר שכל ישראל היא אזור בחירה אחד גדול שבו נבחרים כל חברי הכנסת
ואין בה אזורי בחירה. ועכשיו נתון השוואתי, ישראל היא הדמוקרטיה היחידה מבין כל 33 הדמוקרטיות שחברות ב-OECD, כלומר דמוקרטיות מבוססות שאנחנו חושבים שאפשר להשוות את ישראל אליהן, היא היחידה שאין בה לא מרכיב אישי ולא מרכיב אזורי בשיטת הבחירות. אור לגוי ממש. כן, עכשיו זה היה כמובן היגיון מסוים בעיצוב כללי המשחק האלה בראשית ימי המדינה, ובהחלט המערכת הפוליטית בישראל ומדינת ישראל כולה גם הגיעו להישגים גדולים תחת השיטה הזאת, אני לא אומר, אבל יש בה נזקים חמורים שבאים לידי ביטוי, במיוחד בכל מה שנוגע לאמון הציבור בפוליטיקה, והנזק הוא שהמרחק בין הנבחר, חבר הכנסת, לבין הבוחר, אנחנו הציבור, גדול מאוד. לחברי הכנסת גם היום ב-2021, עוד רגע, שיש לנו רשתות חברתיות וגישה לנבחרי הציבור, והכל פרוס, אתה יודע, פעם היינו תלויים רק בתקשורת, בסדר? ותקשורת יש מתווך, יש עורך, יש כתב, וכל אחד מעביר הלאה לתת. היום יש רשות חברתיות, הכל חשוף. אפילו הוואטסאפ של כל אחד נבחרי הציבור מפורסם. טלגרם, טיק, כן. הכל. כל זה נכון לגמרי, וזה רק מעצים את הבעייתיות שלחברי הכנסת שיושבים בכנסת אין בעצם שום אינטרס פוליטי-אלקטורלי ברור לייצג אותנו ולדאוג לבעיות שלנו באופן אישי. למה? אבל יש מפלגות עם פריימריז, יש מפלגות בעצם, שאתה יודע, אתה רואה את הרשימה מפלגות, אז מי שלא מייצג בבחירות הבאות אפשר להחליף. מה דווקא, זה שנבחר מישהו מאזור פתח תקווה, זה דווקא מה שיעזור לי להיות שיטת ממשלה יותר טובה? שני דברים. דבר ראשון, ברגע שנבחר נציג של אזור מסוים, והנציג הזה יודע שכעבור 4 שנים, בשאיפה, זה לא מה שקורה, אבל בשאיפה כעבור 4 שנים, הוא יחזור לבחירה בפני תושבי אותו אזור, האינטרס הפוליטי הברור שלו זה לדאוג לבעיות הספציפיות, לצרכים הספציפיים של אותו אזור, בעיות שהן בדרך כלל יותר ברמת המיקרו, חינוך, תחבורה, תעסוקה וכן הלאה. כיום זה לא קיים בישראל. במפלגות שמקיימות פריימריז והמפלגות האלה הולכות ופוחתות, האינטרס של חבר הכנסת הוא לרצות את חברי המפלגה, שבמקרה הטופ של הליכוד מדובר בקצת יותר מ-100,000 אנשים, לא את מיליון ומשהו חברי הליכוד. 130,000. אבל דוקטור שפירה, תראה, אני לא רוצה לבחור מישהו מאזור המגורים שלי, אני רוצה לבחור מישהו שיטפל במה שקורה, דיברנו פה. לא, רגע, דיברנו פה עם חבר כנסת, דיברנו על חיילים משוחררים, על חיילים באופן כללי. אני רוצה מישהו שכל הפעילות הציבורית פרלמנטרית שלו יטפל בחיילים. למה אני צריכה לבחור מישהו מאזור המגורים שלי לשיטתך, אני שואלת? את מעלה כאן דאגה בנוגע לבחירות אזוריות, האם הם לא יחזקו יותר מדי את האינטרסים האזוריים של חברי כנסת? התשובה היא שזה לא קורה במדינות אחרות, וזה בוודאי לא יקרה בישראל, שהיא מדינה אני אשאל אותה אחרת, אני אחדד את השאלה, רגע. אז בשביל מה צריך השיירים, באמת, אז בשביל מה צריך השיירים? אני רוצה לחדד את השאלה. למה לשיטתך אתה רוצה להגביל אותי בבחירה? אני רוצה לבחור מנבחרי הציבור ומכל מי שיש. אני מתפקדת למפלגה מסוימת, שאגב, אולי תכף נדון בזה, למה אין מפלגות להתפקד אליהן? כי לפי מה שאנחנו אומרים, זה הולך ופוחת. אז למה זה? אולי זה איבוד אמון הציבור של האזרחים בפוליטיקה ופוליטיקאים. ואני רוצה לבחור מישהו, אתה יודע, ואל תגביל אותי. כלומר, אני אומרת לך, אל תגביל אותי לאזור מסוים. תן לי לבחור, אתה יודע, ממדינת ישראל. לא, התשובה היא קודם כל, התשובה היא שבשיטה, בוודאי זאת שאנחנו מציעים ושנידונה בהקשר הישראלי, את בוחרת ברשימה שהיא רשימה כלל ארצית שיש לנציגים בכל מחוזות הבחירה. פשוט נוצר שילוב, והשילוב הוא שאת יכולה להחליט האם את מעדיפה קצת יותר את האינטרסים האזוריים, או כמו שאת אומרת, את מעדיפה יותר את האינטרסים הלאומיים, ולכן את תבחרי במפלגה שמייצגת את האינטרסים שלך ברמה הלאומית. Okay. לעומת זאת, okay. יהיו אחרים, אז... ואת גם לא רוצה להגביל אותם, יהיו אחרים שיעדיפו דווקא את אותם חברי כנסת שמייצגים אותם ברמה האישית. כל בוחר וכל חבר כנסת יוכל לעשות את האיזון משלו. כיום זה נמנע מהם. אבל אני רוצה, בוא, אני אגיד לך שנייה, רגע, דוקטור שפירה, אני רוצה לשאול אותך משהו. הרי אם אני רוצה לפעול באמת לטובת האזור שלי, ואני מעריך שהאינטרס שלי בפתח תקווה הוא קצת שונה מהאינטרס שלה בכפר סבא, ברמה המוניציפלית שלה, את ביוב ותרבות וחינוך, בסדר? בגלל זה יש ראשי ערים, בגלל זה יש חברי מועצה, הם הנציגי המקומיים שיפעלו בשבילי בכנסת, אני רוצה את החבר'ה שיפעלו במאקרו לטובת כל המדינה על פי תפיסתי. למה אתה רוצה לקחת לי את זה? טוב, קודם כל יש כאן שתי בעיות. דבר ראשון, ישראל או השלטון המקומי בישראל הוא חלש מאוד בהשוואה לשלטון המרכזי, וחלש מאוד בהשוואה לרשויות מקומיות בעולם מול השלטון המרכזי. זה דבר אחד. אז אפשר להביא להם יותר סמכויות אגב, וזה נכון.
נכון, זו בעיה אחת שבהחלט חשוב מאוד לטפל בה, ואני חושב שזה הכיוון שלפחות משרד הפנים צועד בו, וזה כיוון חיובי. זה עדיין לא משנה את העובדה שחברי הכנסת שיושבים בכנסת, שבכל אופן הם האנשים בעלי העוצמה החזקה יותר בכל הדמוקרטיות, הם אין להם כיום שום אינטרס לדאוג לבעיות יותר ברמת המקרו של הציבור, סליחה, ברמת המיקרו. בשיטת בחירות אזורית ייווצר איזון, איזון שלא קיים כיום. ואז אם אתה תושב כפר סבא ואתה חושב שנציגי מפלגה מסוימת ייצגו אותך יותר טוב ברמה המקומית, ונציגי מפלגה אחרת ייצגו אותך יותר טוב ברמה הלאומית, יפה, תהיה לך זכות בחירה, okay. ואתה תוכל לבחור דוקטור שפירא, מי אתה רוצה שייצג אותך. כן. אגב, זה ייתן יתרון לחבר'ה של אזור גוש דן על פני הפריפריה. זאת אומרת, כי יש... חשש גדול. כן. איך אתה פותר את הבעיה הזאת באמת? התשובה היא ש... לא חשבת על הכל עדיין. לא, הוא בחור רציני, כן. התשובה היא שבאופן טבעי, אזורי הבחירה יחולקו בהתאם ל... ההצעה היא לחלק אותם בהתאם לחלוקות מנהליות קיימות, למשל נפות משרד הפנים או האזורים של ועדת הבחירות המרכזית, בהתאם לגודל האוכלוסייה, ולא יהיה הבדל משמעותי מאוד בגודל האוכלוסייה באזורי בחירה שונים. פשוט יהיה באמת את מחוז באר שבע, שמבחינת שטח יהיה הרבה יותר גדול. דוקטור שפירא, אני רוצה להתקדם, כי ראיתי קצת מתוכנית הכנס אתמול, ראיתי שחבר הכנסת לשעבר, כבר גדעון סער לקח חלק, חברת הכנסת יוליה מלינובסקי מישראל ביתנו, עוד נציג של גדעון סער, ראש עיריית אילת. ראיתי שם דיון סביב העניין של הגבלת כהונה לראש ממשלה. יש לך גם עמדה בעניין הזה? כן, יש לי עמדה בעניין הזה, ואני לא יודע אם אני אפתיע אתכם או לא, אבל עמדתי הבסיסית היא עמדה מסתייגת מהגבלת כהונה. קודם כל, אני חוקר השוואתי, ואין דמוקרטיה פרלמנטרית שיש בה הגבלת כהונה של ראש ממשלה. זה פשוט לא מתיישב עם עקרונות היסוד של הדמוקרטיה. בעולם אתה מדבר שאין דמוקרטיה שיש הגבלת כהונה? פרלמנטרית, לא לסיוטית. בארצות הברית כמובן יש, אבל דמוקרטיה פרלמנטרית, כן. כלומר שהפרלמנט בוחר את ראש הממשלה. אחת הסיבות העיקריות היא שזה פשוט, אני לא רואה איך אפשר לעצב שיטה הגיונית כזאת בישראל, בהתחשב בעובדה שאורך הכהונה של הכנסת לא קבוע. אם תגביל את הכהונה לשתי כהונות, זה יכול לקחת שנתיים. אם תגביל לשמונה שנים, כמו שהציעו, אז כל ראש ממשלה אחרי 7.5 שנים של כהונה, יפזר את הכנסת, יכריז על בחירות וישלים ככה את כהונתו ל-11 שנים. זה פשוט בלתי אפשרי, ויש לזה גם חסרונות מעבר לזה. ראש ממשלה צריך שיהיה לו אופק פוליטי. האינטרס הפוליטי הברור שלו הוא להיבחר מחדש, ולכן הוא יעבוד לטובת הציבור, כי הוא רוצה להיבחר מחדש. אנחנו לא רוצים ראשי ממשלה שבקדנציה האחרונה שלהם יעבדו לטובת חברות מסחריות או כל מיני גופים שאחר כך הם רוצים להשתלב בהם. אני חושבת על הטיעון הזה שוב, שאנחנו חונקים את הדמוקרטיה, כי בדמוקרטיה, אם יש עכשיו ראש ממשלה שמכהן 20 שנה, ויש עכשיו, סתם אני נותנת נתון, 80% מהעם שרוצים שימשיך לכהן, אז לי יש בעיה עם חוק הזה שמגביל את הציבור, אבל... ומצד שני, אבל זה גם לא קצת בנוון את המערכת הפוליטית, אבל זאת אומרת שלא נכנס דם חדש למערכת? אני, מבחינה דמוקרטית, אני רוצה לראות תחלופה גבוהה, אבל כמו שאמרו כאן, כלומר, אם הציבור מרוצה, אין סיבה ממשית במשטר פרלמנטרי להגביל. תאצ'ר כיהנה בבריטניה הרבה יותר מ10 שנים, מרקל מכהנת בגרמניה כבר 15 שנה, ואף אחד לא חושב בכלל להגביל את הכהונה שלהם. בישראל, באמת... דוקטור שפירא, לסיום ממש, אתה מתייחס לחוסר האמון של האזרחים בפוליטיקאים, אבל יש גם חוסר אמון בתקשורת, יש חוסר אמון במערכות הציבוריות, במערכת המשפטית ובכל מיני סוגיות נוספות. אתה לא חושב שזה תורם, שזה חלק ממערכת אחת גדולה? כן, קודם כל בוודאי שיש סיבות סוציולוגיות, תרבותיות רחבות, שבאופן כללי פוגעות באמון הציבור, במוסדות השלטון ובמוסדות הציבוריים, זה נכון. ובכל זאת יש חשיבות להשוואה, אני מסתכל כאן על נתונים של המכון הישראלי לדמוקרטיה, ורואה שרמת האמון במפלגות היא 20%, ורמת האמון בבית המשפט העליון היא 55%. נכון, הייתי רוצה שרמת האמון בבית המשפט העליון תהיה 80%. ברשותך, אני מכירה נתונים נוספים ממכונים אחרים שהם, האמון במערכת המשפט הוא הרבה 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 יותר נמוך. יכול להיות, בסדר, גם דברים שפורסמו בתקשורת. כמה אחוזים את מכירה? יותר נמוך מ-50%? משמעותית יותר נמוך. יותר נמוך מהפוליטיקה. אבל אני חושב שאין ויכוח על זה שהאמון במוסדות השלטון, המפלגות, הממשלה והכנסת הוא הנמוך ביותר, וזה לא מפתיע לאור מה שאנחנו קוראים, רואים, הבחירות התכופות, חוסר היציבות, הקמה וההתפרקות של מפלגות, זה לא מפתיע. אוקיי. דוקטור אסף שפירא, ראש התוכנית לרפורמות פוליטיות, המכון הישראלי לדמוקרטיה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. להתראות. פרסומות? פרסומות, ואולי נחזור לשיטת בחירה אזורית. פרסומות. תשארו איתנו.
חזרנו. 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 אגב, את בעד הבחירות האזוריות? לא. גם אני לא. לא. תשמע, אני רוצה להגיד לך אבל משהו, כי קודם דיברנו עם רוטמן קצת על פורום קרמים, ואחרי זה קצת ככה הלכתי לרענן את הזיכרון. בינואר 2019 זה פורסם, גיא פלג פרסם את זה. באמת, יועצים משפטיים לשעבר, כל מיני בדימוסים, גם אהרון ברק וכל מיני כאלה בכירים, ובעצם היה רצון, היה שאלה האם לפרסם את החלטה בתיקי נתניהו לפני הבחירות. הוא התייעץ איתם בעניין הזה, מנדלבליט. ואם אתה זוכר... כי פורום קרמים הוא התייעץ? פורום קרמים זה נקרא, הוא זכה לכינוי פורום קרמים, כי הם התכנסו במלון קרמים. לפני שהקורונה היו התכנסויות. ואני זוכר, עסקנו בזה המון, זאת אומרת, אני זוכרת שעסקנו בזה המון פורום קרמים, למה היועץ המשפטי מתייעץ וכו' וכו'. כלומר, אנחנו מכירים. האם לפרסם את ההחלטה בתיקי נתניהו לפני הבחירות או אחרי הבחירות? האם זה ישפיע על הבחירות? אתה יודע, זה דיון שיש לו א', השלכות פוליטיות מרחיקות לכת, ציבוריות, אבל גם דיון משפטי לחלוטין. ולמה יועץ משפטי הולך ומתראיין, סליחה, לא מתראיין, מתייעץ עם כאלה אנשים, והנה אנחנו רואים פעם שנייה. אגב, אני לא רואה שום דבר שלי בכך שהיועץ המשפטי לממשלה הולך ומתייעץ, אני כן רואה דבר שלי בכך... אני כן רואה. למה לא? למה? היועץ המשפטי לממשלה, לא כל החוכמה נמצאת אצלו, אני יודע, הוא גם אדם והוא גם מותר להתייעץ, בטח עם שופטים בכירים או בכלל עם אנשים מסוגים שונים. תראה. כן, מפריע לי שהוא לא מאפשר את זה לכל שאר שדרת השלטון המרכזי. זה חד משמעית. בלי קשר, אגב, לנבחרי ציבור צריכים להיות יותר זכויות מיועץ משפטי לממשלה. אגב, גם נבחרי ציבור צריכים לתת את השירות הכי טוב לציבור שלהם, אני מעריך שכולנו נסכים על זה, אבל בשביל לתת את השירות הכי טוב לציבור, הם צריכים לשמוע כמה שיותר דעות, כמה שיותר עניינים, וגם אגב היועץ המשפטי, אני לא חושב שזה כזה נורא שהוא התייעץ איתם, הוא פשוט צריך לקבל החלטה שהיא טובת המדינה, ולא לטובת פורום וקליקה די סגורים, כי אני מעריך שמי שהיה שם בתוך הפורום קרמים הזה, מגיע מאותה קליקה. אתה יודע מה בעיקר מפריע לי? א', שלא ידענו, שהציבור לא יודע, שהכל נעשה בסתרים. זה דבר ראשון שמפריע לי. ודבר שני, בפרקליטות צריך להיות צוות איפכא מסתברא. מה זה צריך להיות? יש צוות איפכא מסתברא, אבל אין שם איפכא מסתברא. הם לא עושים איפכא מסתברא. הם לא מבינים, אתה יודע, במקום שהם הגיעו אליו היום, אתה יודע, בדבר הפשוט הזה, לא לעבור על חוק יסוד ממשלה ולהביא אישור של היועץ המשפטי לממשלה לפעולות חקירה, 250 פעולות חקירה שבוצעו בניגוד לחוק. אפילו במובן הזה לא היה מישהו שיבוא וירים אצבע ויגיד, חבר'ה, אנחנו עוברים פה על החוק. אם את זה אין. אבל הם מרגישים שהם... במקום שבו נמצאת כל החוכמה, כפי שאומר רוטמן, אבל יערה, הם מרגישים שהם הרבה פעמים מעל החוק, הם מרגישים שבעצם הם קובעים את החוקים ולא נבחרי הציבור, ואז לא מתפלט שזו ההתנהלות, וזו התנהלות שבאמת פוגעת בדמוקרטיה, יותר מכל השאר הדברים, יותר מכל תיקי האישום של נתניהו. חבר הכנסת אורי מקלב, יהדות התורה, שלום. שלום וברכה. סגן השרה, סגן שרת התחבורה גם צריך לומר. אפילו אתה לא במשכן, אנחנו מחכים, אנחנו מחפשים את האנשים, איפה אתם? אנחנו במשכן, מקלב. בסדר, מה לעשות? אנחנו לא במרחק גדול, אנחנו יכולים ללכת ברגל, זה בסדר. הם עדיין עובדים, זה לא שהם לא עובדים. שלא יחשבו שהם לא עובדים, הם עובדים. במיוחד בתקופת בחירות עכשיו. קודם כל, מה שלומך בימים אלה? כמו כל עם ישראל, מרגיש מודאג. התחסנת? מה זה? התחסנתי. התחסנת. כן, זה בסדר, התחסנו, אני חושב שזה מה שצריך לעשות, וכולם צריכים לעשות, ואני אומר, זאת לא שאלה אישית כמעט, זו שאלה ציבורית וחברתית. אדם צריך לקחת במסגרת השיקולים, אלה שחוששים מהחיסון, אז מעבר לזה שצריך לדעת לסמוך על החוות דעת של רוב הרופאים והגורמים המוסמכים ברפואה, אבל בעיקר זה גם המחשבה צריכה להיות בשיקול, וזה אני אומר לאחרים, אני אמרתי את זה גם לעצמי, שלא כל אדם יכול לעשות רק דין לעצמו. אנחנו יודעים שבקורונה הזאת זה לימד אותנו שאנחנו תלויים אחד בשני, ויש השפעה אחד בשני, אדם לא יכול לבוא ולהגיד, אני חי רק לעצמי. החיים של עצמך הם גם משפיעים על אחרים, יש איזה השלכות על הסביבה הקרובה שלך, והסביבה אפילו לא קרובה שלך. אתה אפילו לא יודע שאתה הולך, אתה יכול להזיק לאחרים. ולכן, חובת החיסון זה כנראה הדרך היחידה למגר את הקורונה, ולכן אנחנו צריכים כולנו להתחסן ולעשות הכל. אוקיי, אז בתחום של החיסון קורונה אנחנו מבינים, צריך להתחסן וזה גם חובה אפילו. חצי מיליון צריך להגיד. חצי מיליון כבר התחסנו, אנחנו ביפר אחרי, מקדים לכל שאר מדינות העולם, אבל אתה אמרת מקודם שאתה מודאג, אז אני מעריך שאתה לא מודאג בגלל החיסון לקורונה. לא, אני מודאג ממה שקורה בסופו של דבר. אנחנו נמצאים בתוך סגר שלישי או בתוך גל שלישי. אנחנו רואים את העלייה שיש בתחלואה.
ובסך הכל אנחנו יודעים את ההשלכות הכלכליות והחברתיות שיש. אנחנו רואים, מקבלים פה במשרדים והלשכות שלנו את כל מה שקורה מסביב לזה, כמה סבל של אנשים, כמה נזק של אנשים, כמה אנשים סובלים, כמה ש... מכל מה שאתה עושה, לחיוב ולשלילה, כמה אנשים נמצאים במצב קשה רפואי ומורכב, וכמה שאנשים רוצים לכל בדיקה וכל תוצאות וכל בידודים, ואחרי זה וההשלכות הכלכליות. יש לזה הרבה השלכות, אנחנו חיים בנס. פוליטית, מודאג אבל? אנחנו יודעים את ההשלכות הכלכליות, אבל פוליטית, אתה גם מודאג? פוליטית, תראה, פוליטיקה זה סוג דאגה אחר. זה דברים שבאמת אי אפשר לצפות אותם במצב הזה עכשיו מראש, אם אתה מתכוון איך אנחנו נחקים ממשלה, לא נורכים ממשלה. אני חושב שעצם זה שהלכנו לבחירות זה דבר שהוא הדבר הכי גרוע שיכול להיות בתקופה הזאת. אבל זאת כבר מציאות, אנחנו כבר בוחים בזה על העבר. המציאות הזאת, אני בסופו של דבר חושב שהסיכוי של נתניהו להקים ממשלה הוא יותר גדול משכל התנאים של אחרים. הכל עכשיו, המצב הזה, ההוא שהיה מסביב, והרע שהיה מסביב קונסטלציה פוליטית חדשה ורשימה חדשה ובבום שזה עושה פתאום, זה באמת אנשים מתלהבים, אבל בסופו של דבר נתניהו רגיל בהתחלה לצאת לדרך לבחירות אולי בתחזית יותר נמוכה, אבל הוא נתניהו כשמתחיל מערכת הבחירות הוא מציף בצורה נכונה אפילו הרבה יותר מכך את היכולות שלו. אתם נתניהו עד הסוף, או שאולי גם עם שר, אולי עם נפתלי בנט? אנחנו היחידים, אני חושב, שלאורך כל התקופות, אנחנו לא מזגזגים בעניין הזה. אנחנו אומרים נתניהו, אנחנו אומרים זה גם בגלל היכולות המוכחות, גם בגלל שהוא בסופו של דבר מדובר מפלגה גדולה, וגם בגלל הכרת הטוב, אנחנו יודעים להעריך את מה שהוא עשה, אנחנו יודעים את ההתמודדויות הגדולות. מתוך הניסיון שיש לנו, אנחנו מפלגה שנמצאת כבר הרבה שנים על המפה הפוליטית, מה הרבה שנים, כמעט מקום המדינה, אולי המפלגה הכי ותיקה, בקונסטלציה הזאת. ואנחנו יודעים כמה יש חשיבות ליציבות פוליטית, כמה יש חשיבות לניסיון, כמה שיש לנו חשיבות לניסיון מוכח. ואנחנו יודעים ששנו, ויש הרבה אתגרים, האתגר הכלכלי והאתגר הביטחוני והאתגר המדיני. ובזה יש, ואנחנו לא מחליפים מהר סוסים מנצחים כאלה שיש להם את היכולות. ולכן אנחנו, ויש לנו גם הכרת הטוב, אני אמרתי את זה. ולכן אני חושב שזה מה שיהיה, ואנחנו בזה עקביים מאוד, ואני חושב ששני הצדדים סומכים אחד על השני. מעבר לזה, אנחנו, כן אנחנו דואגים ואנחנו מודאגים, אנחנו נעשה הכל כדי להרחיב שאלה סומכים בקלב. כן. אני מנסה להבין ממך, אני שומעת כל מיני נציגים במפלגות השונות, האמת שאני שומעת את זה היום חוץ מהליכוד והמפלגות החרדיות, לדעתי שמעתי את זה מכל המפלגות. כן, לדעתי כן. שהסגר הוא פוליטי או שיש לו ניחוח פוליטי. עכשיו תשמע, האזרחים יושבים ורואים את האמירות האלה של נבחרי ציבור. ומה אני אגיד לך? זה יכול ממש לפגוע בסגר שאתם מנסים לנהל כאן. יש חברי כנסת יושבים בוועדות ואומרים בתקשורת שהסגר הוא לצרכים פוליטיים של ראש הממשלה, זה באמת אמירות שמחסרות אחריות, אבל הן באמת פוגעניות מאוד, ואני חושב שהאמירות האלה גורמות לציבור לעוד יותר לחוסר אמון, ואני חושב שהם עושים נזק גדול מאוד, והם עושים את זה מסיבות פילוטיות, ובדיוק הפוך ממה שהם טוענים על הגבי האחרים. אבל אין ספק שהסגרים האלה כסגרים, עם ההחלטות לעשות סגרים, אז אנחנו יודעים שהם, יכול להיות שהן החלטות מתחילות מקצועיות, אבל לא תמיד מאוזנות, ויש, אנחנו רואים בממשלה עצמה את הוויכוחים בין המשרדים, בין משרד החינוך, בין משרד הכלכלה, במשרדים שונים לבין משרד הבריאות, ואנחנו יודעים שההחלטות האלה, יש כאלה שלוקחים את זה מאוד קיצוני, רואים רק את החלק הזה של איך להתמודד עם התחלואה הגבוהה, ולא מסתכלים מצד שני מה המשמעויות של אנשים שצריכים לצאת לעבודה, צריכים להתפרנס, והנושא של החינוכי. ולכן כאן, עכשיו, החלטות, מה שמתקבלות, בסופו של דבר זה סוג של פשרות שהן לא תמיד נכונות ולא תמיד מצליחות, והסגר הוא לא, כשעצמו הוא לא נותן שום דבר, הוא רק מזיק. עכשיו, יש בכלל סגר? אין סגרים, אנחנו מחליטים על סגרים ואין סגרים. יוצאים לעבודה, יוצאים ללימודים, יוצאים לתחבורה. אתה לא מרוצה מהמצב הנוכחי? לא, אני חושב שהיינו צריכים יותר להתמקד
ההשלכות, במסר, ובאווירה שהסגר נותן, שזה בעיקר, גם אלה שעושים, שרוצים סגר, הם לא חושבים באופן אמיתי שהסגר הוא זה מה שמועיל ולהוריד את התחלואה, אלא האווירה שזה נותן, המסר שזה נותן. את המסר הזה היו צריכים, אנחנו טוענים את זה לאורך כל הדרך, בדרכים אחרות. לא בדרך הזאת שהיא מאוד פוגנית, ההשלכות שלו הן השלכות קשה גם לכלכלה, גם על החברה, גם על החינוך. המסר הזה צריך לתת את זה הרבה יותר במסרים קשים בתקשורת, מסרים... תגיד, אז למה באמת אתם במשרד התחבורה, אנחנו ראינו את האמירות שהיו גם לגבי מה שקרה בדובאי, מדינות נוספות, למה באמת לא הוריתם במשרד התחבורה לעשות בדיקה לכל החוזרים לארץ? מה היה העניין של היועץ המשפטי? מה היה הסיפור? שם. דווקא זה לא נמצא על השולחנה של משרד התחבורה, זה יותר היה לחצי ממשרד החוץ. זה היה נושא מדיני, לא השליך על מי שמגיע לדובאי בדיקות, וזאת תורה לא, של... לא, לא רק דובאי, מכל מקום. מכל מקום, לא אנחנו לא. התפיסה שלנו הייתה, תיתנו את הדרישות שלכם, בדיקה לפני זה, בדיקה אחרי זה, בדיקה אחרי שנמצאים פה. אנחנו גם לא תומכים בסגר על ידי מלוניות, אני חושב שזה סגר מאוד מאוד פוגני, זה יחיס למעצר אנשים שחוזרים, אנחנו מדברים על אזרחים ישראלים, לא, ללא שום שיקול דעת. אנשים נמצאים בתוך חדר של 15 מטר, יכול להיות עם ילד בן 3, עם ילד בן שנה, בן שנה וחצי. לקחת את זה ולהגיד ש... שמחזירים לבית כלא? לא, בסופו של דבר הם אנשים חופשיים שקיבלו החלטה לטוס לחול, ומה זה אנחנו באמצע מגפה? אגב, המלוניות אני צריך לעדכן את הצופים, המלוניות כרגע ירד. זהו, נגמר מלוניות? לא בכלל. יש מלוניות. חוזרים מחול. הם היו, עכשיו חוזרים חזרה, ואני אומר, זאת סוג של החלטה שהייתה מאוד פוגנית, והיא לא הייתה הגיונית. ולמה עשו את זה? לא בגלל שהמלונית זאת הדרך, בגלל שאם אנשים חוזרים הביתה, הם לא שומרים על סגר, והם לא שומרים על בידוד. אי אפשר לקחת את הדבר, ואתה יורה על ציפור בתותח, ואתה מטיל את הדברים הכי קשים, הדברים שאתה לא יכול להתמודד איתם. רוב, חלק גדול מהתקנות שאנחנו עשינו, זה היה בגלל שאני לא יכול אחרת, אני צריך לעשות, אני לא יכול להבדיל בין מי שצריך ובין שצריך. אני לא יכול לתת לאנשים שאין להם כבר קורונה, שאנחנו נראים פה על מיליון איש שיכולים שכבר יוכלו להשתחרר למשק. לא, אבל אני לא יודע להבדיל, אז אני לא יכול לתת לו כנסות ברחוב, אני לא יכול לדעת אם הוא כבר אחרי זה או לפני זה. ככה לכל אורך הדרך אנחנו רואים את ההחלטות, שהן החלטות בעקבות כך שאני לא יכול לאכוף אותן. ואתה חלק מקבלת ההחלטות האלה. זה מגיע מתוך כך שמשרד הבריאות בא עם החלטות שהוא רוצה, לטענתו זה מקצועיות, אבל הוא לוקח את זה, מרחיב אותה מאוד, נותן לזה השלכות מאוד מאוד גדולות, רק בגלל שהוא אומר, אין לי דרך אחרת להתמודד עם זה, אין לי דרך אחרת שאני יודע שהם באמת עושים את זה. לכן... סגן השר מקלב, אבל אני שמעתי הדלפות כאלה ואחרות בתקשורת על כך שהייעוץ המשפטי אמר לממשלה, לקבינט הקורונה, שלא ניתן להכריח אנשים לעשות בדיקות, ולכן ההנחיה הזאת של בדיקות של חוזרים מחו"ל לא נעשתה. אתה מכיר את הסוגיה הזאת? שמעת על זה? וגם נכון. זה גם נכון שאי אפשר להכריח את האנשים גם להיכנס למלונית. להיכנס למלונית זה באמת שבועיים של אתה לא יכול לצאת מהחדר, שוטר בפתח החדר במסדרון של המלונות, ונותנים דוחות לאנשים. זה אתה מכריח אדם שנסע לחוצה, זה לא דווקא מרצון. יש צרכים שאנשים נסעו, אנשים נסעו עוד לפני שקיבלת את ההחלטה הזאת. ועכשיו הם אזרחי ישראל, כאן זה הבית שלהם. את יכולה להבין, את יודעת כמה נאבקנו, כמה נאבקתי על כך שהורים לילדים עד גיל, אני טענתי עד גיל 12, יוכלו לעשות החזרה הביתה, אתה יודעת כמה מסתיים קיבלתי אנשים שהיו בחוץ לארץ. אמא לילדים בן 8 חודשים מחכה להינסה לאמא שלה, שהיא יכולה, היא צריכה להיות במילואים. נאבקתי עם משרד הבריאות, באמת מאבק שרק אם לא, שהאיום היה שאם לא, לא יאשרו את התקנות דרך יושב-ראש ועדת החוקה, בסופו של דבר נתנו איזה הקלות מסוימות כאלה ואחרות שהן החרגות. ואני אומר לך גם היום, אנשים שחוזרים לחוץ לארץ ויש להם את ההחרגה ועדיין אותו פקיד שעומד ובשדה התעופה אומר לו לא, אתה הולך למלונית. מי המלונית עושה את זה? אנשים פגועים, אנשים איבדו את האמון. אנחנו בעניין הזה בתקנות שאנחנו עשינו, אנחנו עושים את זה בלי שום איזון, ובסופו של דבר, בפקיד האחרון או השוטר האחרון הוא זה שנותן את הטרום. וזה את הדברים שאנחנו... אוקיי, הדברים ברורים, סגן השר חבר הכנסת אורי מקלב, תודה רבה, יהדות התורה, תודה רבה. טוב, נעבור פרסומות? פרסומות. טוב,
טוב, תכף מאיר רובין יהיה איתנו. יש לו נתונים שאני אומרת לך, יפילו לך את הלסת והצופים, מי שלא שמע אותו מדבר. אולי מה, כיסא גם יפילו את הלסת. אגב, לא דיברנו עם סגן השר מקלב, כי לא היה זמן. אבל כל הסיפור הזה שהכניסו אנשים למלוניות, בא בכלל בגלל המוטציה הבריטית. ככה זה התחיל. נכון, אבל המוטציה הברית מסתבר שהחיסון דווקא כן עוזר לה. טוב, תשמע, יש עוד ברייקינג בשידור הזה. מתי? הפריימריז לרשות מרץ ב-13 בינואר. ורגע, וב-21 לנו על הרשימה שלהם בכלל, אז כל הצופים שפה, שבאמת הם מצביעים מרץ. אפשר להגיד הכל על מרץ, לפחות הם עורכים פריימריז. אה, לא, יש גם מרכז הבית היהודי. אה, אני מפרגנת לכם. לא לשכוח, לא לשכוח. טוב, תציג את המרואיין הבא, הוא כבר איתנו. אז עורך דין מאיר רובין, מנכ"ל פורום קהלת, זה מכון מחקר נהדר שפועל, איתנו על הקו? שלום. הנה הוא. הלאה. שלום, שלום. מאיר, בוא נדבר ככה, אתה מתנגד לחזרת ילדים ללימודים, נכון? כן, ואני גם אסביר למה. בעצם אני מניח שכולנו היינו מוכנים לשלם הרבה מאוד כדי שנוכל לתת עכשיו עצה לממשלת ישראל של מרץ 2020, איך להגיב לקורונה. ובעצם אנחנו עכשיו באותו מצב, הווריאנט לונדון, מוטציית לונדון, אנחנו יודעים עכשיו, אחרי שהבריטים עשו סקר על 250 אלף איש, שהיא מדבקת ב-50% יותר, ואנחנו גם יודעים שחלק ניכר מזה זה בעיקר אצל הילדים הצעירים יותר, עד גיל 9. ולכן... אז אותם השפעות אגב? המוטציה הבריטית מדבקת ב-50% יותר, ואנחנו כבר יודעים שהיא בארץ. נכון, זה נתונים, קודם כל זה נתונים מרבע מיליון איש, סקר שנערך על רבע מיליון איש בבריטניה, היא מדבקת 50% יותר, אנחנו יודעים שנמצאו לפחות 6 אנשים עם המוטציה בישראל, סביר מאוד להניח שהיא נמצאת כאן כבר מזמן ושהיא קיימת. העניין עם גידול מעריכי, שלוקח המון זמן עד שאתה שם לב שהוא נמצא. זאת אומרת, בבריטניה המוטציה נמצאת מספטמבר, וההתפרצות הגדולה בגללה קרתה ממש לאחרונה. עכשיו, אם היא מדבקת יותר אצל ילדים, ואנחנו פותחים את מערכת החינוך, הבעיה היא לא רק העלייה המעריכית, הבעיה היא גם הפיזור הגיאוגרפי. מהר מאוד היא תתפזר מהאזורים הבודדים שהיא נמצאת בהם, מכיסים, בעצם לכל הארץ. ואז, אם אנחנו נרצה להכיל אותה, בגלל שהיא הרבה יותר מדבקת, אנחנו נצטרך להיות במצב של כמעט עוצר. בבריטניה מדברים על זה שהיא מעלה את מקדם ההדבקה ב-0.4, כשכל הדברים האחרים שווים. בשיא הסגרים בארץ, כשכל מערכת החינוך סגורה, הגענו למקדם ההדבקה של 0.7. זה אומר שאם נעשה את הסגרים הכי נוקשים שהיו פה, הסגר של פסח לדוגמה, תעשי אותו עם המוטציה הזאת במקום הנגיף הרגיל, מקדם ההדבקה יישאר 1.1, והמגפה תמשיך להתפשט. וואו. אין ספק שזה דברים מעודדים קודם כל לשמוע, דווקא עכשיו. לא, יונתן, אבל יונתן. יונתן, אנחנו, תשמע, אנחנו מדברים פה עם חברי כנסת, אני אומרת לך שהיום כל המפלגות, כולל ימינה, כולל המפלגה של גדעון סער, כולל בכלל יש עתיד, ישראל ביתנו לא מדברת, מדברים על כך שהסגרים יש להם ניחוח פוליטי, ועכשיו בא מאיר רובין ונותן לך נתונים שאתה לא שומע בתקשורת. רגע, אבל מאיר, השאלה המרכזית היא האם החיסון, הרי אנחנו גם עושים עלייה אקספוננציאלית בחיסון, האם בעצם זה גם החיסון מגן נגד המוטציה הבריטית או ש... או שאנחנו פועלים בשני קווים מקבילים, קו של חיסונים וקו של תחלואה. המדענים בבריטניה מעריכים לפי כל המידע שיש להם שהחיסון יהיה יעיל באותה מידה בערך. אז זו לא הבעיה. העניין הוא שרף חסינות העדר שאתה משיג באמצעות חיסון, הוא משתנה לפי האפקטיביות של החיסון ולפי האפקטיביות של ההדבקה של הנגיף, לפי מקדם ההדבקה. כשמקדם ההדבקה עולה, אתה צריך גם חיסון יותר אפקטיבי וגם לחסן יותר אנשים. עכשיו, היעילות של החיסון לקורונה היא 95%, זה מדהים. אנחנו במדינת ישראל, אבל שליש מהאוכלוסייה מתחת לגיל 16, וכרגע אין לנו חיסון מאושר למתחת לגיל 16. עכשיו, רף חסינות העדר של הקורונה כרגע, הוא מוערך בסביבות בין 60% ל-70%. עכשיו, אז דיברנו, אם הוא קרוב לרף הנמוך, אנחנו יכולים להגיע לחסינות עדר בחיסון. אם מקדם ההדבקה יעלה בגלל מוטציית לונדון, יכול להיות שרף חסינות העדר יעלה לכיוון ה-80%, ואז גם אם נחסן את כל מי שמותר לחסן במדינת ישראל היום בבוקר, לא נגיע לחסינות עדר, כי אסור לנו לחסן ילדים. אני לא יודע להסביר עד כמה זה חמור, אבל ניהול הסיכונים הלאומי שלנו כל כך גרוע כרגע, שאנחנו בעצם נתונים לחסדי הנגיף. מה אתה מציע לעשות אז? אז רגע, אבל שנייה, לפני זה, אתה אומר שאנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים, אתה מדבר על קצב ההדבקה של המוטציה, אנחנו לא יודעים על חומרת התסמינים, זה אין לנו... לא, כרגע, אוקיי, קצב ההדבקה בוודאי גדול יותר ב-50%, זה כבר מוכח. אנחנו יודעים שהעומס הנגיפי של נשאי וריאנט לונדון הוא גדול בממוצע פי 3 מהנגיף הרגיל. זה גם מוכח, יש לנו אותם, אנחנו יכולים לדגום אותם. מה שאנחנו לא יודעים עדיין זה כמה דברים. קודם כל, את ההתפלגות בעצם של ההדבקה הברורה. אנחנו יודעים בקירוב שהיא קצת יותר אצל ילדים, אבל לא יודעים את הפרטים ממש. אנחנו לא יודעים האם זה משפיע על המהלך הקליני של המחלה.
ואנחנו עדיין לא בטוחים לגבי החיסון, אבל שם, שוב, הבעיה היא כנראה לא היעילות של החיסון, אלא העלייה של רב חסינות העדר, ושם את זה אנחנו יודעים שהוא יעלה. מאיר רובין, אני רציתי להעריך אתך עוד יותר, גם על מערכת החינוך וכו', פשוט ראש הממשלה נושא כאלה דברים, אנחנו צריכים לעבור אליו, אז תודה רבה, מנכ"ל פורום קהלת, תודה רבה. משפט אחד, נסו לסגור את... תשאירו את הילדים בבית כמה שאתם יכולים, אולי אתם... אתה לא שולח את הילדים. אתה לא שולח את הילדים לבית הספר. לא לשלוח לבית הספר, בשום אופן כרגע. אוקיי, תודה רבה, מאיר רובין, מנכ"ל פורום קהלת. תודה רבה. תשמעי, מה שהוא אומר זה אמור באמת, קודם כל זה שהוא לא שולח, והמלצה אחת משמעית שלא לשלוח את הילדים למסגרות החינוך, אנחנו, זה סוג של לולה שלא נגמרת, אנחנו הרי רואים עכשיו ברקע גם את מסיבת עיתונאים של ראש הממשלה, שכנראה תדבר על 500,000 מחוסנים. מצד שני, אנחנו רואים פה... יונתן, בסך הכל אומרים לציבור הישראלי, ובאמת, תראה, אין לי ילדים, אני לא אוכל לדבר מהזווית שלי והכל, ואתה יודע, קיצור, זה לא אותו דבר, אבל לקחת אוויר חודש, חודש וחצי, נשימה עמוקה, להגיד בואו נחסן את האוכלוסייה, לפחות את אוכלוסיית הסיכון. חסן את מרבית מדינת ישראל, תכף נראה ראש הממשלה נתניהו מדבר על 500,000 מחוסנים כבר במדינת ישראל. שזה הישג מטורף. אור לגויים, הישג סי, באמת, גאווה ישראלית, זה ילך איתנו עוד שנים קדימה, אנחנו עושים היסטוריה. אני רוצה להזכיר שבהתחלה אגב, אמרו לא, היה ממש רעש גדול, שלא הולכים להתחסן ושיש איזו השתנגדות חיסונים, בום, נעלם תוך רגע. אז אני אומרת, אתה יודע, לקחת נשימה חודש, חודש וחצי, עד שמדינת ישראל מחוסנת, או רובה לפחות, ונסיים את המגפה הזאת. אבל אתה יודע, לצערי לא הספקנו להמשיך עם מאיר רובין, אבל באמת, יש נתונים על מקומות, אתה יודע מה האפקטיביות לסגר? אפס. כשיש לך... אפס. ברור, שמקדם הדבקה שלך הוא נמוך, בוודאי. אבל אני אגיד לך משהו. משהו שהוא מאוד משמעותי בכלל לתוך כל הסיפור הזה. כשאנחנו מסתכלים על הסגר, שאנחנו... הסגר עכשיו הוא לא באמת סגר, בכלל, אני נסעתי לפה... נכון, נכון. זה לא... ככה סגר לא נראה, נכון. בטח לא קומה של פסח והכל. אבל המוטציה הבריטית... כרגע היא, בוא נגיד, יותר פוגעת בילדים, הילדים מעבירים אותה יותר, ב-50% יותר. מדבקת, לא פוגעת. מדבקת. כן. ומצד שני, הם גם לא אוכלוסיית הסיכון, זאת אומרת שאם רובם יחלו בקורונה, כנראה שלא יקרה להם שום דבר. אנחנו צריכים קודם כל לחסן כמה שיותר מהר את האוכלוסייה שכן בסיכון, שמאיימת על מערכת הבריאות, ובכלל, זאת אומרת, אני יודע, אמרתי לך מקודם, על היום, על שני ילדים של חברים שלי שבאמת חלו ובבית, והמוטציה הבריטית כבר נמצאת בתוך מערכת החינוך. בוא, זה עובדה, זה לא משהו שאנחנו לא יכולים לדעת. אנחנו צריכים לשמור על הילדים מצד אחד, מצד שני להבין שאנחנו חייבים לחסן במהירות שיא את כל מי שנשאר. לפני השידור הזה ראיתי דיווח על בכירים במשרד הבריאות שאומרים שלהערכתם כבר המוטציה נמצאת בחברה החרדית, ולכן אנחנו רואים בתקופה האחרונה את קצב ההדבקה מאוד גבוה. אתה יודע, כל הזמן אני רואה גם, אני גם רואה את המחאות האלה של אנשים הפרטיים, שאחד פותח את העסק שלו, והעירייה מעלימה עין, וכל אחד, וברמה מסוימת הרבה מהציבור הישראלי, כל אחד עושה דין לעצמו. לא כולם, אבל הרבה. ואנחנו באמת נמצאים פה, אמר מקלב, צריך להיות פה ערבים אחד לשני, כאילו אנשים לא לוקחים בחשבון את המוטציה הבריטית. אתה יודע, יושבים, אני רואה את שושה ביטון בסוף השבוע מתראיינת במוצאי שבת ואומרת, הסגר הוא פוליטי. תקשיב, האמירה הזאת מסכנת חיי אדם, לא פחות אבל, מזה. אבל גם הסגר, אני אגיד לך משהו, רגע, אנחנו עוברים... אנחנו עוברים לראש הממשלה, עוד רגע. כן. לא, עוד מעט אנחנו עוברים לראש הממשלה. הסגר תמיד, כשהממשלה מטילה אותו, תמיד הוא סגר פוליטי. בסדר? זאת אומרת, הממשלה צריכה לעשות כל מה שביכולתה, ושישמור לכם של האזרחים, גם אם זה במחירים מאוד מאוד כואבים, כמו סגרים, כמו עוצר, או בכלל הגבלות כאלו ואחרות. אבל עזבו שנייה את הממשלה, עזבו שנייה אם הסגר פוליטי או לא פוליטי, שכל אחד ייקח את האחריות על עצמו, כל אחד יודע מה יותר חשוב לו, אם יש לו הורים מבוגרים, שישלח אותם להתחסן, אם יש לו ילדים, שישמור עליהם, או שיקח בחשבון שיש מצב מאוד גדול שהרבה, אנחנו כרגע מגנים על האוכלוסייה הבוגרת יותר, כן. אוכלוסיית הבסיכון, מצד שני, כרגע אין לנו פתרון מספיק אפקטיבי לאוכלוסייה שמצאת מתחת לגיל 16 בני הנוער והילדים. כן, טוב. אנחנו לקראת סיום השידור הזה, אנחנו תכף יעבור לראש הממשלה נתניהו ונראה את הדברים שלו. כמה מילים שלך על מי שנפטרה היום? כן. צלמת באמת, אני הכרתי אותה בזמן קצר, אבל מירי צחי, זכרונה לברכה, באמת, כמה מילים... היא נלחמה במחלה,
נלחמה קשה, מחלה קשה, נלחמה את זה לאורך תקופה לא פשוטה, ובאמת היא הייתה אישה מדהימה, מי שהדשת מצלמה שלה הצליחה להנציח כל כך ברגעים שהרבה צלמים אחרים לא היו שם. מי שהכיר אותה הייתה אישה מאוד מאוד צנועה, מגיעה, באמת בלי מניירות, בלי הכל, אתם יודעים, מי שמכיר את התקשורת תמיד יש דחיפות של טעמים, היא מגיעה, מתמקדת במקום שלה ומצליחה להוציא את התמונה המדויקת הזאת, שהרבה מתוכם חרוטים בתוך הזיכרון שלנו, אפילו הצלם שלנו פה מעניין, אתה הכרת אותה כנראה. הרבה ביהודה ושומרון, יש לי את הספר של הצילומים שלה בבית, הרבה ביהודה ושומרון, בגוש קטיף, הרבה תמונות מגוש קטיף, במעמונה וזה, זה תמונות שלה. אני פעם אחת היא צילמה אותי לאיזושהי כתבה, והיא הייתה מעבר. היא רצתה להבין מה היא מצלמת כדי להעביר דרך התמונה את מי ש... היא לא רצה לדפוק כרטיס וללכת. לא רק זה. היא רצתה להעביר דרך התמונה את הסיפור. ולכן היא הכירה את הסיפור, היא הכירה את המצולמים, כלומר, בכתבות מסוימות, אז היא באה להכיר את המצולמים, להכיר את הסיפור כדי באמת להעביר את זה. אבדה גדולה, אבדה גדולה בתקשורת הישראלית. פעם ראשונה שבפיד שלי בזה, בפייסבוק ובכלל, ראיתי יותר תמונות שלה, של מירי מאשר התמונות שהיא צילמה, וזה מעיד על הכל, יותר מהכל על האישיות הבאמת אדירה שהיא הייתה, ושהתמונות שלה באמת יישארו... יהי זכרה ברוך. טוב, אז זה חשוב גם שאמרת את הדברים האלה. כמו שאמרנו, תכף נעבור לראש הממשלה נתניהו. תשמע, יש איזשהו עניין עכשיו בשיחה שאני עוברת ככה מעבר אחד לפוליטיקה, אבל אם כבר עוד מעט נדבר על נראה את ראש הממשלה נתניהו, זה מתבקש. יש איזה עניין עכשיו בתוך הליכוד שאתה רואה שהרבה נשים עזבו. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, יונתן, מבחינה אלקטורלית. אתה יודע, יש לנו מיכל שיר, שרן השכל, שאשה ביטון, לא, הוא לא אישה. שאשה ביטון, חסר לי שם אחד, תכף אני אזכר. עזבו ארבע נשים. חוטובלי שטסה לחול, שטסה לשחות בחול. יש משמעות למפלגה כמו הליכוד שיהיה לנו יותר נשים כרגע? ברור, קודם כל אולי תרצי להתמודד. למה ברור? תרצי להתמודד. למה ברור? מה זה... אני לא רוצה להתמודד, תודה. לא, בטוח. מתארת בראש, תודה. כן, כן, אחרי זאת יש לי פה אחרת כמו הכל אחר כך אומרים, ואני לא התמודדתי. טוב לי, אני לא בכלא, טוב לי. כן, זה בסדר. טוב לי מאוד, כן. קודם כל, בוודאי, נשים הן הרוב, אוקיי, 51% מהאוכלוסייה, והן חייבות, זה לא שהן צריכות, אולי רוצות, חייבות לקחת חלק מאוד משמעותי בתור המשחק הפוליטי ובתפקידי מפתח. ברור שכל השרות שהיו לנו פה, שלוקחות חלק מאוד פעיל בתוך המערכת הפוליטית, כן מביאות אימפקט נוסף, את רואה את זה אפילו בהחלטה הזויה שהייתה לפתוח את הגנים עד, נכון, לסגור אותם בשעה אחת. רואים שזה חבורת גברים שבחרים שלא הוציאו ילד מהבית ספר או מהגן, וזה כן חשוב. בליכוד, בליכוד, בוא נגיד ככה, כל החקיות שנמצאות בליכוד הוכיחו את עצמן אחת-אחת, ואגב, בכלל בכל מערכת הפוליטית, אני לא מדמיין מערכת פוליטית משמעותית, נכון, בלי נשים. אני מסכימה איתך בעניין הזה, אני חושבת שמבחינה אלקטורלית מאוד חשוב שתהיינה נשים ברשימה, במקומות יותר גבוהים. אבל הרבה פעמים את יודעת שאומרים פה. אוקיי, אז יולי אדלשטיין, תודה רבה, אז אמרנו, אז אתה חושב שיהיה נשים. יונתן, תודה רבה, בוא נעבור ליולי אדלשטיין, שר הבריאות כרגע מדבר. אמרתי לך שבקצב כזה תשים זמן כבר ביומן, כנראה עוד כמה ימים נזמין אותך גם למתחסן המיליון. זאת בשורה ענקית. הסתובבתי אתמול ברחבי הארץ בכמה מוקדים של קופות החולים, גם הייתי בבית חולים, וראיתי את השמחה האמיתית של האנשים שמגיעים, והכל מתקתק, מקבלים את החיסון, מחייכים, מקווים לראות בקרוב את האור בקצה המנהרה. במקרה של האוכלוסייה המתחסנת היום, זה לחבק את הנכדים, לחזור באמת לחיים יותר סבירים. לצד זה, חברים, אני לא אסתיר שאנחנו בעלייה מטורפת בתחלואה, ואני מבקש מכולנו לגלות אחריות, לא לחכות שמישהו אוכף ויש שוטרים ופקחים, כל אחד וכל אחת שיגלו אחריות, ישימו מסכות, לא יפרו את ההנחיות, רק כך נוכל להמשיך ולסיים בהצלחה את המבצע המדהים הזה של חיסוני הקורונה. אנחנו מקילים איפה שאפשר, אנחנו קיבלנו גם היום בישיבה, לאחר דיון לא פשוט, את הסיום של בידוד חובה במלונית, נמליץ לקבינט הקורונה, לראש הממשלה על הנושא הזה, שמי שצריך להיות בבידוד יכול להפר את הבידוד. מי שמפר את הבידוד
זה כמו נהג שיקור שנוסע בכביש במהירות מופרזת. אז גם מי שחוזר מחול, גם מי שקיבל הודעה להיכנס לבידוד, חייב להיות בבידוד, חייב לשמור על האנשים מסביב. רק כך, רק ביחד, נוכל לנצח, להרחיק את המחלה, וכפי שאמרו כבר לפניי, לצאת מן החושך הזה, מן העבדות הזאת, לחירות אמיתית במדינת ישראל. תודה לכם. הרצל, תכנין לבוא? מרגישים בסדר? דוד הרצל. דוד הרצל. פדיר, את מרגישה בסדר? בנימין. מרגישים בסדר. בואי. איך שאת? בואי. עוד גדולה להצטלם מצטר ראש הממשלה. קודם כל אני רוצה לברך את דוד הרצל ואת פדיר הלוי, שהם המתחסנים. ה-500,000 ו-500,001, וזה מחמם את הלב לראות את אזרחי ישראל נרתמים כדי לעזור לאזרחי ישראל, ובראש ובראשונה למבוגרים יותר שיוצאים מאפלה גדולה לאור גדול. מאפלה לאור גדול. וזה מה שקורה עכשיו. אנחנו פעלנו להביא מיליוני חיסונים למדינת ישראל, ועכשיו באמצעות משרד הבריאות, שר הבריאות, ובתי החולים וקופות החולים שעושים מבצע ענק, אנחנו מקדימים את העולם. גם בהבאת החיסונים וגם במתן החיסונים, ישראל אלופת העולם בחיסונים. מקום ראשון, אבל בפער. המשימה שלי עכשיו היא להבטיח שאנחנו יכולים להמשיך בקצב הזה, אנחנו עובדים על זה יחד, אנחנו נשאף לקיים כמה שיותר חיסונים, כמה שיותר מהר, אבל קודם כל להוציא את האוכלוסייה בסיכון מסיכון. ואז זה יאפשר לנו, כיוון ששם מרוכזת רוב התמותה הטרגית שהייתה, וגם רוב התחלואה, אנחנו נוכל לפתוח את הכלכלה, לעזור גם עוד לעסקים, ולצאת שוב, לחזור לחיים הנורמליים. זו המטרה שלנו. לחזור לחיים, להחזיר את החיים למסלולם, מהר ככל האפשר. ואני מאמין שאם נמשיך לעבוד יחד בשותפות הגדולה הזאת, והשותפות של אזרחי ישראל שבאים להתחסן, אני חושב שאנחנו נהיה, אולי, המדינה הראשונה בעולם שיוצאת מהקורונה. וזו בשורה גדולה מאוד לכולנו. תודה רבה לכם. תודה, תודה לך. מרגישה טוב? אתה מרגיש בסדר? תודה רבה. קצת קירה. זה כלום, תקשיבו. תקשיבו לדוד הרצל ולפדילה, זה כלום. אבל זה המון. תודה רבה. יותר מרגש לראות אותך מאשר לקבל את החיסון.